צריכים לנצל את זה כדי בית. הדיכאון זה טוב, זה יפה. מי שבאמת רוצה לגמור את החיים שלו מוקדם, ומי שרוצה באמת לברוח מהאלול, ומי שרוצה בגיל כבר שומע שיש תמוז, ושומע את הדרשן הראשון אומר, זמני תשובה, משמשים ובאים, עוזרים זה מקדים, הם עושים תשובה, ועוזרים דיכאון, יואו, זה מגיע עוד פעם. ההיסטוריה חוזרת, יואו, חוזר הסרט, לא מאמין. רבותיי, כמובן שיש יום הדין וצריכים לקונן עליו כדי בית, הם עושים תשובה. אבל השאלה היא איך עושים תשובה. יהודי צריך לדעת, תשובה זה בשמחה. ספר דרך שהיה איזה משגיח אחד שעשה לקמפ עם התלמידים שלו. והיה בקמפ שם הביאו מגנום עם ארטיקים. פתאום משגיח גם הביאו לארטיק. זרם אחד. פתאום זה יפקוד, אוי ואי! אוי ואי, אוי ואי, אוי ואי. יואו, חבל לקחנו אותו איתנו. אמרו לו, רבי, מה קרה? אומר, התאריך האחרון, הפג תוקף זה, אין לו, אוי ואי, אוי ואי, אוי ואי, עשו את אלול, אני אגיד לכם את האמת, אדם שומע אלול, אז אותי אמנו, ראשי, בריא, מי זה אלול? מי זה אלול הזה? מי זה אלול? רבותיי, עשו את אלול, מחשף מס וחלילה, עשו אותו מפריד, גדור וכולי, סמתי לכם, הסברתי את הרשון סלן, נקים על הרשון סלן, כל בסדר בגמור, אנחנו מסודרים. רבותיי, יש כאן עבודה אחרת לגמרי, ואני רוצה לספר אותך כמה פרשה, ואנחנו נדבר קצת על הפרשה שלנו בסייעתא דשמיא, ואחר כך נגיע ליסוד של אלול, אבל רבותיי, אני רוצה פה ריכוז מוחלט היום, יש לנו קצת שרנו שירים, אז הזמן שלנו מאוד מאוד קצר, שעה, אבל נעשה את זה במהירות בסייעתא דשמיא. אבל אני אצטרך את הריכוז שלכם, ואני יודע שאתם מרוכזים, אז אנחנו כבר נתחיל וחבל על כל הדיבורים, זהו, הלאה. וראית בשבקית הסלע מחמה אלוהיך, ונתנוע שם נקרא בידך בשבת ישיבו. וראית בשבעי השפתו, ושאתה בא, להגיד לך להישאר רבותיי, אני רוצה לדבר איתכם על הכהן הגדול שצועק, הכהן המשוח מלחמה, הוא צועק, רבותיי, יאיש, שבנה בית ולא אוכל אחו, ילך ושב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. ומאיש אשר לעשי שם ולא לקחה, וכולי וכולי, זה הכהן של הטלוויזיה, כי זה לא משנה. כל מי שחוזר, כרם ולא חיללו, תימני שגידל גת ולא כתפו, פן ימות שמישהו אחר ייקח לו את זה.
בניהוד ומלחמה עם מישהו אחר יקחה לו, זה היה חבר, זה טרי ונור ראשון. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, אז כאן כל אחד, כרם, אחלה לא, אישה, אבל לא ככה, בית שלא יכול נכון, קיצור. מה עם רבותיי, פתאום מגיע הכהן, האיש הירא וירך הלבב, רב חזר לעבר רב הרד שבא, וירא מה הראש שבידו. פסטור מידי ראש ואיזשהי סיפור פרוסה בבריסק, פעם פעם, בזכרו, אמרו לו, גודרב, שמעת מה עשו? גודרב, חילול השם, חוץ חצופים, משפים מרחם. הוא אמר, מה קרה? הוא אמר, עשו המשכיל, הם עשו הצגה בתיאטרון שלהם, באמפי תיאטרון עשו הצגה, שאז יש כאילו וכל דיין, רצו לצרוק על הדוסים. ואז הביאו את הכהן, הכהן צועק, מי האיש שרבנה בית ולא חלכו, ישבו לביתו, ואז יציאו את זה שלוש. מי האיש שרס אישה נשים ושתי חתנים כאלה חתיכים. פתאום אומרים, מי האיש שירא מהעבירות שבידו? פתאום כל הצבא הולך הביתה. כולם שמע, אני אשתה עבירות, כולם עבירות, ואז ישרים שתי סקינים, כאילו החפציים החזוניש ככה, אז עשו דם. ואז כאילו צחקו על החפציים החזוניש, נלחם עכשיו נגיד כל הערבים וכל זה. אמרו לה, בזכור ודרב, זה ביזיון התורה, אמר להם, זה לא ביזיון, זה הצגה אמיתית. אמר רק את ההמשך של ההצגה, הם לא אמרו, שהחזוניש והחפץ חיים ניצחו אותם, אך, בסבורה, אהה, איזה, את זה הם לא אמרו, שחזוניש, בוא לכאן, נזק צוירס, בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן, ראי ורבותיי, שימו לב טוב, זה הכוח, זה הכוח, זה הכוח, זה הפוך, זאת אומרת על עם ישראל, שבתורה הקדושה אין חיבורים, תורה הקדושה מספרת על כל אחד מה שעשה, בפנים, מספרת עליו. הלאה. אז מי יצא למלחמה? רק הרב עובדיה, הרב אליושיב, הרב שטיינמן, וגדולי ישראל כולם, כל אחד לאחד. יבחר לו מישהו רוצה מגדולי ישראל. לא נזכיר את שמותם, כי רבים הם. אבל הנה, אני חוזר וממשיך. אז יוצא למלחמה, אז תראו לכם עכשיו רבותיי, הרב עובדיה והרב אליושיב בצבא, סתם. אומרים לרב אליושיב, המפקד של הרב אליושיב, לראות? אני שתראה, לא תראה. תראה, בטח, זה רואים זה, רואים, תראה, לא יבוא פה בכלל. זה מחוז. טוב, זה מאוד. אז כל אחד ירד בו שם, אמרנו, באשר הוא שם, יפה מאוד. רבי ישראל, אז הרב עובדיה, תראו לכם עכשיו יוצא למלחמה. ואז הרב עובדיה מתקשר הביתה, אמר גלית, אכפת לך שאני אביא עוד אישה? מי זאת? סוזי. ועושים דרך סוזי. לא, זה לא, איך זה? כמעט, מי זאת? שמיקי! אמר לה, פה מצרית אחת, החליף את השם לסוזי, אני פה במצרים. ויצאנו למלחמה, אני ברב אליושיב. ברב אליושיב גם. מצאנו מאוקראינה, שושי. וישראל, זה לא יהיה בעבודי. גדול ישראל ככה רוצה להתחתן עם עוד מישהי, מה רב הרבנית מרגלית? מה רב הרבנית של הרב אליושיב? מה רע? והרב שטיינמן, הרב פייק יוסי, מה רע? וישראל, כי תצא למלחמה לא יוביך. יוצאים גדולי ישראל, איך זה, וראית, וחשקת, בוא נרבנו, מה קורה עם הרבנים, זרוק את הכיפה, אחי, מה הולך כאן, מה הולך? תגידי, זה צחוק? בן אדם שאין לו עבירה, הוא יצא לב, הוא נשאר לבד, פתאום, ריקה! אבל אני זה אל זה, באמת? אני פרדס חנה? לא. פרדס גץ? לא. אז באיזה פרדס אנחנו מכירים, תגידי לי? לא נעים. רבנו, לא יפה, רבנו. בוא נעים, זה מישהו עכשיו, שאת ראשי ואחד נפל באייפון, עזרו אותו ככה ברחוב, ככה... עם הרייפון. אז בא לו איזה אחד, כאילו... חילוני כזה. הוא אומר, אחי כפרה עליך, מה נשמע, איך הולך בגלישות? חצוף, כובד אדיר, מה זה אחי? אני אח שואה, כובד אדיר. אומר, כפר עליך, אני גם לפני חודשיים הייתי בדיוק כמוך, זה בסדר. כובד אדיר, מה לא, כדאי. יצא רבי ישראל, אני חוזר הלאה, אז מה זה יכול להיות? שתי תשובות לדבר מהירות וזריזות, תשובה אחת, ישיבתית, ישיב שהבחור בישיבה הוא בחפצה של הישיבה. יצאת מהישיבה? אפילו שירותים יש אומרים. מה נעשה? תמות. היה בשתיים, יקר. הוא בטח.
באמצע טניס קסטל. ומשתם רואה אומר, זה היה בזמנו. אז זה כולם היו בלבטים, לא היה בני דרך כמוכם, אולי היה... אתה מלכוס, אתה תחשיבס והמלכוס לא היה לעלה. תמי סניה, זה עבורתי שבטי. שיהודי בכולל, יש לו שמירה. אתם יודעים, לפני כמה שנים בכולל הם הורידו את כל המשכורות. לפני כמה זוכרת, יבר, צעיר, צעיר! 5 חודשים לא קיבלנו משכורת, רבותיי. 5 חודשים, הייתי נזון מטונה, ועוד טונה, בשבת, הייתי בשבת דגיר. עד האדום הזה. זה טונה, דגיר. יש לי הכרת אותו אליה. אבי סי, הרבה אברכים הלכו לשאול את הרב שלהם, לא אני, לי לא היה ספק שאני הייתי לצאת אחד מהגדולים אותו שאלתי, אבל הרבה כאלה רצו לצאת מהכהל. לא לרב שלהם, אמרו לו, לרב, פרנוסה, מה איתה? אמרו לרב שלהם, לא ענה. מצד אחד פרנוסה, מי דרגיס, הגיד לצאת מהכהל, הוא לא רואה גנפקי, לא ענה. אף אחד מגדולי ישראל לא ענה, גם ברובדי לא ענה. אף אחד לא ענה, אף אחד לא ענה! למה? מי לוקח אחריות? בן אדם שיוצא מכולל. בעבר אפשר לעשות מכולל, אין שום בעיה. בעבר אתה הולך, עובד, הולך לשדה, לוקח אס, עובד, בא הביתה, כותב קלמנטינות, חוזר הביתה, מתקלח, בא לשיעור תורה. היום כותב ברמודות, עם ההורים. היום בן אדם יוצא לעבודה, ושניות בן אדם חולה. אדם שרגיל לשבת בכולל, הוא יוצא החוצה, אמר לי פעם מישהו אס פנים לגיהנום, כמו שאתם לגיהנום. אדם שהוא אס פנים, שבא לי תשובה, הוא אס פנים, שלח אותו לגיהנום, הוא אפילו שעובד בעבודות, וזה אין לו בעיה, הוא כבר היה שם, אז הוא לא כזה מתרגש, אז אס פנים, שיעבוד בגיהנום. אבל אחד שהוא עומד בישיב, יש בושת פנים, שיעור אותו בגן עדן, למה יצא לגיהנום, שני אחד בא חוזר חיים ג'ינס. וצריכים להיזהר מאוד. אומר מורון המשגיח, לא יודע איזה משגיח, אבל אחד מהם. עם כל הגשמן. כי תצאח. יצאת? אתה כבר לא הרבי גרשי. היי, אבל היית, אבל היית! יצאת מהכהל, יצאת מהישיבה, אתה כבר לא הרב אליאסי. זה מאוד יפה, ישיבתי, בואו נדלג עליו מהר. לא, באמת יפה. כי אין לנו הרבה. בואו נעבור לחסידי, גם במהירות. זה חסידי קבלי ספרדי. כאילו זה בא יפה בעצבים. וראית. למה אתה מסתכל? תוריד את העיניים, יא פושטק. וראית? וחשקת. יהודי שיש לו ראייה, אתה רואה? מה אתה רואה? מה אתה רואה? כי תצא בסדר, אני בן אדם, יצאתי אשתי אחת לגלל מהישיבה, צריך אשתי כשם אתרמה. אז כי תצא, אכלנו את הבור, בסדר, יאללה, מול, זה יפה להשיבתי, סיגר. פה יש וורט אמיתי, חסידי, ליטאי ספרדי. דע לך, כשאתה מסתכל, אין דבר אין להסתכל ולא יודע, הכל בסדר, ויש כאלה שרוצים להוכיח טעם, תתביישי לך, יא קליפה איך את הולכת, תתביישי לך, שיקצר, פי הרייך. פי הרייך, זה לא סתם פי. פי כמה וכמה. מעלות למקום עלינו. אוי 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 אוי, יאי, וראית, תיזהר לו לראות, תיזהר בפגם העיניים. תראה, יש לך פעם רבה לרב כדורי. בוא נגיד רב, יש לי ניסיון בצניעות, מי שזה, למה מסתכלים? למה אתם מסתכלים? הופה, הופה, הופה. רב כדורי סיפר לו מה שהיה עם רב שבתון. רב כדורי דרך אגב, לא יודעים, אהבת רב שבתון מאוד, רב שבתון פעם אחת זה עבר ברחוב. ודישה אחת אמרה לו, כבוד הרב, ברכני רבי, אפשר שלך ברכה. אמר לה, ברכה והצלחה, רב שבתון היה, ברכה והצלחה. ברוכר הצלחה. אז היא אמרה לו, נהוג. שהמברך שם את הידיים על המתברך סלש מתברכת שים את הידיים עליה כמו שצריך לברך שכו שאתה אומרה שהיא רוצה שעשו את זה כמו צריך ממש שתיים שתי הנחתות הוא היה אריה רשם שדרון רשם שדרון היה אריה, אריה אריה, כדור כזה, זה ארוגלינסקי והרשון הם היו צוחקים אחד על השני תמיד רשם שדרון בא נקבע לזה דרשה וצרק ארוגלינסקי אמר לו רבי זה הייתם בבלי ברק אם אתם רואים מקבעת בבני ברק, לא לדרוך עליה, יכול להיות שהרב גלינסקי מתחת למקבעת, והרב גלינסקי אומר, אם אתם רואים חבית מתגלגלת במאה שיעורים, לא לעצור אותה, זה יכול להיות רב שולם. זה היה בין המגידים ביניהם היה דחלו. סליחה, אלוקסס. בקיצור, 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 על המעשה, בקיצור, הפייס, מה שהיה. אז רב שולם שאתה אומר, תגידי לי, גברת, את מדליקה לראות שבת? היא אומרת, אני עובד ביום כיפור. תגידי לי, שאת מדליקה לראות מה את עושה? אני אומרת, אני צריך ככה. אמר לי, את שמה את הידיים בתוך האש? אומרת, מה שזכור לי, לא. מנסים לי באש, סגולה. היא אומרת לו, מה, איך אני אשים באש? הוא אומר, איך תשים באש? אז איך אני אשים באש? זה גם אש, בקליפה!
זו שפה של האחרונים. רבי ישראל, הלאה. זה שתי וורטים, תור התחלה, ממשיכים. ושביזה השיביוי. קוסנף משבית השיביוי. גם ושביתה וגם שיביוי. שאלה קשה, אף אחד לא שואל את זה. וטוב שלא שואלים את זה. למה? כי זה הפשט. אתה לא מולך פה. היה רע של זה. זאת הסתם שאלה תגבי מפקד. רבותיי, אומר בעל שם טוב, יש בעל תניה כזה, בעל תניה אומר שרבים שלהם ביחד, עכשיו נצח, נצח את המוצח, אומר לשמה, תגיד לי, עכשיו תחסים מלחמה. עכשיו נצחתי את רבים, אומר נצחתי, אני נצח, כי אתה מנצח. טוב, אם אני מנצח, עכשיו תן לי תחסים מלחמה. מה אתה עושה בכזה מצב? איך אתה עושה את הצ'יגה? איך אתה עושה את היה? איך אתה עושה את הזה? איך אתה בא לך בקוקפו? איך אתה בא בפוקפו? איך אתה בא בפופו? ואז אומר בעל תניה, המנוצח מלמד את המנצח כל תעשה מלחמה, זה כאילו יכול לנצחון בקרב, למה? כי הפעם הוא ניצח אותו, לדע, יבוא ראונד חדש, יהיה סיבוב חדש, הוא מנצח אותו, לכן, להבטיח לניצחון חייב לדעת, מה תעשה המלחמה של המנוצח? ככה נהוג בעולם הלוחמים. בואי לא של הלוחמים. מה הבא שם טוב? צריכים לקחת את היצר הורא, ולתפוס מה יצר הורא, מה יצר הורא עושה? את זה בדיוק אני מבין, זה הכלי שלו, אם זה אני נלחם איתו. מה הבעל שם טוב ישבי תשיב יוי, את מה שהוא שווה אותך, אתה נשווה אותו. קח את העזרה, מה עושה לך, אני אפרט את זה ונסביר את התרום לאט לאט. מה העזרה עושה לך, את זה תעשה לו. שווי תשיב יוי, אל תצטרך את העזרה, זה לא מספיק. תגיד את זה, בוא בוא בוא, סמי, סמי. תגיד סמי. איך אתה מפיל אותי תמיד, עכשיו ניצחתי אותך. איך אתה מפיל אותי, בדרך כלל איך אתה מפיל אותי. ואז לאט לאט, סמי אומר לך, שמע, אני מפיל אותך בגלל שאתה אוהב מבצעים. ואתה הולך כל הזמן מבצעים שיש במקומות לא סמויים. שבגלל שלסוף 20 שקל בקנייה, אתה הולך למקומות, במקום לקנות בנתיב החסד, ליד הבית. ואתה הולך לפצעים, זה בוגע לך בעיניים. אז אני שם תופס אותך, שמה. תגיד לו דרסיס, שמע טוב, אתה בסטודה שנייה אוכל צ'ונט כמו קרנף. ואני אוהב את זה, נותן לך חשק ודאבון, ואתה בולע ואת כל הסלטים וחצי חלל. ואחרי זה מקש תוספת, ואחרי זה שאתה מפנה את השולחן, אתה גם מפנה מהצלחות. יושב ראש הוועדה לבד תשחית. מה זה גורם לך? סעודה שישית, אתה לא יכול לאכול צדיק. סעודה רביעית, מה נחר שם, מרגיש בלוק בבטן, בטח בלוק. סולל בונה. יצרה מלמד אותו דחסיסים, ברגע שאתה מנצח את יצרה, אתה קולט. ואז מה אומר עליי ואת בסדר בעלי הנפש? יהודי לא יאכל לסעודת בוקר הרבה. פרד לא יאכל. אוכל מעט. למה? אחרי זה סעודה שישית מגיעה. שיהיה זמן תמיד לאכול, שיהיה מקום. יש כאלה, אין להם את הבעיה, ברוך השם, יש להם מקום לא ללין, ללון, כמר לי פעם מנהיכה, זה אומר, ברוך השם, יש מקום ללון, ללון, כמו שאומרת, סטלל אותה אלה אחד. הנה, יש כאלה שלהם קרד ג'יפ, אפשר להסיק להם. אז אין להם בעיה פשוט ערבית, כן, לא זו הבעיה שלהם, עוד חצי פעלה, חצי פעלה, אם זה יסתדרו. רבותיי, צריכים לקחת את היצר הורא, מה שעושה יצר הורא, את זה תעשה. תראו, כתבתי באלון. למה בשבס הזוהר אומר, בפרשית המן, כתוב בזוהר, תיקון ממחץ, מוח, תיקון מוח! אומר הזוהר להיזהר מאוד מהכעס בשבס, כל מי שכועס בשבס כאילו מדליק את האש על הגיהנם. למה בשבס בן אדם שכועס כאילו מדליק אש על הגיהנם? אז פשוט פשוט הזוהר מזהיר, כי בשבס בדרך כלל כל משפחה ביחד ויש עצבים, והילדים מעצבנים והאישה גם מקבלת את האורות. אבל פשט לא פשוט, פה עליכם, שבס וזה שבס. שבס כתוב בגמורה בשבס קופית חיית עובד הגמורה, אפילו אדם עבד עבד הזורר כדור אנוש, מוכלים לו כל עבודתם. זאת אומרת, שבס זה סגולה נפלאה נגיד עבד הזורר. אז מה אתה עושה עכשיו? כל השבס זה בא להגיד שיש פה כוח, כוח של אמונה. אמונה הרי זה הפך מעבד הזורר, נכון? אדם שמאמין, כאילו כפר בכל התורה עבודה זרה כולה. אדם שעובד עבודה זרה, כאילו כפר בכל התורה כולה. זה אמונה, והעבודה זרה עובדת ביחד. עכשיו, כל השבס מה זה אמונה. אומר הרב חיים, מה אתה עושה בשבס? אתה בשבס כועס, רגע, אבל כל השבס זה נגד עבודה זרה, כי אפילו אדם חילל שבת, ועבד עבודה זרה, כרגע שמה שבת, נמחל עבודה זרה. אז שבס זה נגד המסורת, ואתה בא וכועס מה שאומר לגמור השם המסורת עם סבבה וביומה שכל הכועס כאילו כל מיני גיהנם שולטים בו וכאילו עבד עבודה זרה. תגיד רגע, אתה נורמלי? כל השבס זה בשביל עבודה זרה לתקן, אתה עושה עבודה זרה, מה אתה עושה? לכן כועסים עליו, כאילו ידעת יש הגיהנום. זאת אומרת, ייקח את היצר הרע, אז אתה בדיוק ההפך הוא יגרמי לך. רואי ורבותיי, צריכים ללמוד מעצר הורא, ללמוד מהכוח של עצר הורא, ללמוד איך עצר הרע מגיע. וגם אנחנו ניקח לעבודת השם יתברך, מה עושה יצר הורא? מה יצר הורא עושה? אתם יודעים, היה סיפור פורסם, המורה סיפר בחלק ד', היה זה מקובל אחד גדול צדיק, שהיה עושה תענית משבס לשבס. תענית. מי מוצא שבת? עד יום שבת, עד יום השישי בקידוש. עכשיו הוא נוהג כמו אשכנזים, שאשכנזים מפיע מרן.
סימן רשות ט' ברן כותב שאדם יכול להיכנס שבת שהוא בתענית, אין בעיה. אמרה לפי הרמב"ם, לפי הראש, לפי הריף, אבל לרמ"א, כתב לפי הרמב"ם בגוטרנבורג, שבן אדם לא ייכנס שבת שהוא בתענית. ייכנס ישתה משהו, אפילו שבן אדם עושה תענית, יש דעות בראשונים אפילו תענית ציבור, כן, אפילו תענית של ז' בתמוז, שחלה ביום שישי, גם לא ייכנס שבת שהוא בתענית, לפני השקיעה ישתה איזה כוס מים חמים, כוס חלב, כן, יש לכם אולי חלב, דברים כאלה, ישתה משהו ביום, ואז ייכנס, הלאה. כן, אז אשכנזים נוהגים לשתות משהו, גם הסידים שעושים את זה ביסוד, הסידים עושים משובבים, אז הם עושים תיקון את הצום, הם עושים את זה ביום שישי ביסוד, במידת היסוד, אז גם הם שוקרים לפני כן, הרבה אדמו"רים, לא, הם שוברים לתענית לפני שבת, לא נכנסים שבת סקרה בתענית, אי אפשר, שבת צריכה להיכנס אליהם כל הכיסופים וכל הגלגויים, לא בתענית, הלאה, סגרנו את העניין, זה שבת. מה היה עושה הצדיק הזה? היה מחביא כוס חלב, לא היה לו כסף הרבה, הוא מחביא כוס חלב, היה מרבה יותר. היה מגיע יום שישי, בא לשתות כוס חלב, איפה החלב? החתול, שביל. זה משהו לא רגיל. מה את רצית לגר שמן כמו פיל? קיצו לגר, בכוס חלב. טוב, הנה שבת שעברה מעשה, החביא את זה בארון של התרופות. זוכרים את הארון של התרופות של פעם שהיינו ילדים? ארון של תרופות. שם ארון תרופות, ביום שישי הלך, איפה החלב? תגידי לי. איפה כולו? הבן אדם לא אכל שבוע, הקיש צועק גבעל. איפה החלב? איפה החלב? היא אומרת לו פשוט, אברהם היה בטוח זה אנטיביוטיקה, היה שם מוקסיבית בצבע לבן, הוא לקח את כל המוקסיבית עם החלב. מה תגידי מה שאלה אברהם? אברהם. צמידי נימי. אנטיביוטיקה. פעם אחרונה שאתה מתקרב לארון תרופות. טוב, בקיצור, כל שבת, סיפור אחר. עד שהגיע לברב שלו, אמר לו, מה אתה עושה? אתה לא שם לב, אתה ענית. זה בשביל מה? לבטל דאבת האכילה? לא, זה ממש לא ככה. לבטל דאבת האכילה זה לאכול משהו טעים ולהפסיק באמצע. קח מגנום, תן ביס ראשון, 10 דקות הפסקה. אתה לא תופס את הכפתור, מזיז, אבל. ואם זה במסרי, לא אוכלים לאפה, זה לא ישיב, יש כן, אבל מי שאכל פעם לאפה? יש את הביס האחרון עם השמן. שם זה הנשומה. הגשמק. המקובלים אומרים ששם זה התיקון. המגיעה דרך שבאלה מאוד, זה העניין הכי גדול של ה... זה העניין הכי גדול בלאפה. לאפה אותיות פלא. אותיות פניה פנאים. אבל אנחנו נראה איזה עוזר של חמור, הוא אמר. זה הרבה כוח, הרבה כוחות לוקח. אז אני מבין אותו בהחלט, כמו שאתם עושים. והנה מוריי ורבותיי, שימו לב טוב, אמר לו, תאוות אכילה לעבוד עליה, זה דוך עם דוך, בתאוות אכילה. דיינו, תאכל משהו טוב, תעשה הפסקה! והרבית כותב, הרבה אומרת רבי זבודו, איזה תענית הרבת, כולם מכירים? רבה אומרת רבי של תענית הרבת, אפילו שבן אדם נותן ביס, מפסיק 5 דקות וחוזר על הביס, תענית הרבת. גם כשאתה אוכל בסוף את הנשומה, את הפלא, גם את זה, זה תיקון, למה הפסקת? ככה אומר רבה אומרת בהסבר הרייבת, בספר בעל הנפש. זה גם נקרא תענית הרבת, יצא לך תאוות אכילה. אמרו לו, אז מה זה תענית? הוא אומר, תענית רגילה זה לא תיקון לתאוות אכילה. תענית רגילה זה תיקון לכעס, כי בדרך כלל שבן אדם לא אוכל הוא כועס. אז בעצם העיקר האבוידה זה הכעס, מה עשה לך יצר הרע? נתת לי תמות שבוע שלהם, תתענה, אל תאכל, אתה קדוש, טהור, מלאך אלוקים, דידידידידם, כאב באוויר, דוד הליקופטר, הגעת לדרגן? דוד טוביה. אבל מה, מפיל אותך בעיקר העיקרים, הרי למה באה תענית? בגלל הכעס, כל התענית זה הכעס, לא לכעוס, כל התענית זה לא לכעוס, לשבור את המידות הרעות. מה אתה עושה? אתה עושה תענית 7 ימים? וכועס. אמר בעל שם טוב, קח מה יצרור את הכלי שלו. תראה מה הוא מחטיא אותך, ותבין מזה שהוא החטיא אותך בזה! תבין שזה עיקר העיקרים, רבי ישראל, אני מגיע לאלול. מה אבוי דה באלול? איך נדע מה אבוי דה באלול? איך אני אדע? אלול רוצים לדבר לשון הרע? לא, לא, משהו בפה, לא, לא, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו. טוב, באים לריב באלול? עזוב, לא מדבר באלול. נריב איתך אחר כך. רשמתי לך את זה, בספר הזיכרונות. הוא מעיל לביקורת. אחרי סוכות אנחנו מתרשמנו.
הלאה. שמירה בעיניים באלול בסדר, נכון? בסדר באלול, פחד זה. אני מסתכל, מיד יורד, שנייה רע, דבר, שנייה יורד. תורה, ברוך השם יש הרבה, יש הרבה תורה, לומדים, ואם תנו רבנן, תרשם, יש קצת רפיון לפעמים, כיצר רק זה, אבל תכף תבין למה רפיון מגיע. תפילה, ברוך השם, יצר רע, מה זה יצר רע, זה יצר טוב. שבן אדם באלול מתפלל, לפני 18 דו לשמה, זה 18, לא גילה שזה שלא, אמת, שאני קדוש, אני פשוט, וקדוש. בא להתפלל נכון לשקט, מגיע להתפלל 18, קיבלת לא קיבלת, זה עוד עניין, אני כן, לפעמים לא מקבלים. אבל אני יודע, 18 זה לא 18 רגיל, זה 18 באלול, המלך כאן לידי. עכשיו המלך פה למטה, בשדה. בישראל, אז מה יצר הוא עושה לנו? איפה יצר הוא עושה לנו? מה עבור ידי באלול? לשון הרע? לא, זה לא כזה. בגלל שיצר הוא לא מוסר את זה נפש, זה לא כזה. כי יצר הוא לא מוסר נפש על לשון הרע באלול. ביטול תורה, הוא לא כזה מוסר נפש. ביטול תורה, אתה רואה? לפני שבוע עשר, הוא מוסר את עצמו לביטול תורה. לפני שבוע עשר, איזה קשה ללמוד בימי ההגבלה. כמו נשמע ההגבלה, כולם לומדים. כמה קשה ללמוד? כתוב בספרים הקדושים, למה קשה ללמוד? כי יודע יצר הוא שזה העבודה של היום, לבוא לתרא מתוך תרא. יצר הוא עושה בלגן, בישיבות קל לכם, אתם בישיבה. אנחנו יודעים, פתאום זה הילד הזה גדול באוזן פטריה. מה קרה? אתה בא סתם, הלך לגן הבוטני. הם לא נכניסו לו שם בפנים איזה משהו כזה, סתם, כי זה יומי הגבלה. יומי הגבלה. יצר הוא יודע שעכשיו זה עיקר היום, לכן הוא בא לך במה בתרא, כי זה עיקר היום. אז הוא בא לך בעיקר היום. רבי ישי באלו לא בא לו בתורה ולא בתפילה ולא בסתירות, כולם מתפעלים, סולחים, הכל בסדר. מה הבעיה? כולם נבחים, עצו... מה זה הבוח שם? מגיע סוכות פורחים. נגמר עם כיפר, סוכות פורחים. כמו שאמרתי, כולם עובדים, ליטאים, ספרדים, חסידים, תימנים אפילו. רבותיי, כולם שמחים מה קרה, כי אלו בשבילם זה דיכאון. רבותיי, היצר הרע הצליח. אנחנו נלמד מהיצר הרע, כי ממנו נלמד לעבוד את השם אלוקינו. מה העבודה של היצר הרע באלו? מה הוא עושה לנו? מה עושה? עצבות. מזה שהיצר עושה לך, אלו, דע לך שעיקר העבודה באלו זה שמחה, רינה וגילה את העולם. למה? מאיפה נלמד? כשביא את השוויון מהרבה שלו. מהעבודה של היצר הרע, תבין מה עבודת היום. אני רוצה, ברשותכם, לשאול שאלה, ולסיים עם בקבוקים פה. לשאול שאלה, בלי בקבוקים. אנחנו נעמוד ביום דין לפעוד 20 וכמה ימים, ונקרא קריאה סתירה. רבי זה קריאה סתירה, יש הרבה אנשים שחושבים שבראש השונה, בגלל שקרים בנץ, קריאת התורה זה סדר שינה. אוקיי, אתה תליק פה תכריך, הוא אומר לך, הוא בסכולה, הוא מבין לטהרה. איך עשר אחד ימיים, זה לא משותף את כולם. שמור. קריאה סתירה, לסגור את החלון שם, לסגור את החלון שם. קריאה סתירה, לא לפתוח גם אחר. לא אתה משהו, כן. קריאה סתירה, אני חוזר רבי ישראל, זה לא סדר שנה, קריאת התורה, מי שרואה באריזל, לא זוכר איפה. אבל בשמור ראיתי, אז נראה לי בספרון הראש בשמור ראיתי שזה הערה של היום בקריאת התורה. לכן שימו לב, הרבה אדמו"רים בקריאת התורה מתעקשים לקרוא את קריאת התורה. גם רבי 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 פרושלמי, הוא מתעקש, מישהו מגיע ליום תראה יום תראה, הוא צועק יום תורה כל פעם, גם שעולים הרבה עולים מפתיר, צועק יום תורה. יש עניין, עיקר היום יורד בקריאת התורה, בגלל שהתורה זה הכל, התורה זה הכל. אז עיקר עבודת היום יורדת בתרא, שימו לב רבי ישראל, מה אנחנו קוראים? שפקד את זרעם, יש ניגון יפה, והשם, מכירת התורה אצל האשכנזים, פקד את זרעם, והשם, נה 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 מה זה מגילה מסטורלית. פתאום עוברים לעוד פרשה. בתרא שרה הייתה ילד ישמעאל מצחק, ותאמר שרה אל אברהם, גרש את בן נעמה. יש שיר אצל הספרדים בבקשות בתורה כתוב גרש את בן נעמה, עדים אצל הספרדים זה גרש את בן נעמה לכו לרוחות וימה. סגנון כל בנועם אצל הספרדים. אפילו שרה אמרה עדים גרש את בן נעמה לכו לרוחות הכי מספרדים האלה. הם רואים, רבותיי, שימו לב. תמשיך הלאה. תמשיך. מה עושה הקרצייה ישמעאל בסידור של ראש השנה שלי? יש לי עוד סידור בתוך מדבש. מה עושה? מה עושה פה איזה קוסטלה?
אלא שם מה עושה פה? אלא גילמה. מה הוא עושה כאן? אני רוצה להגיד לכם שתי פשטים, פשט אחד מרדיק, פשט שני קזח. פשט שלישי קזחסטן. שלא נגיד אותו. שהוא פשט ראשון רבי ישראל. ותקשיבו טוב טוב מה אני מדבר איתכם. רוגע נפשי, קשב וריכוז. בראש השונה כתוב בשולחנות בסימן תף קוף פי מר שפוקים בשויפור ליד ספר התורה, לא, לא מרגיזים אפילו שבשולחנות שם מופיע שברגע שאדם מברך על השופר לא מדבר עד מהתקיעות עד המאה קולות, לא מדבר למה כי ברגע שאדם מברך על השופר זה הולך על הכל אפילו שבן אדם לא מברך, לא מדבר על הכל אנחנו עושים הפסק לכתחילה בספר תורה, הפסק לכתחילה ואנחנו נביא את הזורה האלו, כסגב שמו לבדו, אומרים מזמור לדוד, זה הפסק, לא משנה, העיקר שיהיה לנו את התורה בהתקיעות שופר, בסדר, שיהיה הפסק בדיעבד, אבל העיקר, עושים לך תחילה הפסק, שבדיעבד הוא לא מעכב, העיקר שבזמן תקיעת שופר, יהיה סבר תרי על הבימה, ולמה אומר משתם רואה שזכות התורה, זה כמו, זכות התורה, תגיע למה לנו, עד כאן. ליסי, שמו טוב מה אני אמר לכם כעת, יש פה הרבה אנשים, בבני ברק עיר הקודש, תיבנה ותיכונן שהילדים שלהם נפלו מהדרך וכולם באים לשאול את השאלה שלהם, כבוד הרב אני משאיר אותו בבית או שאני מגרש אותו לכל הרוחות וימה כל אחד שואל את זה בסגנון שלו, אבל מכנה משותף זה לסלק, יש אחד מסלק לו את הפרצוף מהגוף ויש אחד מסלק לו את הגוף ביחד עם הפרצוף, כולל, כל קלות מה התשובה? תשמעו טוב תשמעו טוב רבי ישראל שרה אומרת לאברהם אברהימי, בוא בעלי יקר אבא בור כן אמא שימי כמון אמר אברהם למה? מה עשה בזכה? מה יש לו? כזה מתוק מותק כזה אמרת לו, אני ראיתי את שימי מצחק שישחק כל החיים האלו טוב אמרת לו, לא מצחק שאתה חושב אברהם אל תהיה תמי שימי רצח, נאף, גנב ואכל אפה נפל בזירו חמון לסלם חמון לסלם הלך לשיעור בליל שישי של המיסיון שואל את אברהם מה עשה? באמת עושה עבירות? בסדר, עושה עבירות מה לה, אברהם ושרה, שרה שכחת מי אנחנו? I am a room to Sarah I am chief rabbi, אני הרב הראשי פה, לחרן ואת הרבנית הראשית, לחרנה כולנו חוזרים בתשובה, old world מסירים את כולם בתשובה, רבותיי, אברהם ועצר לו, כתוב במדרש, הוא בהתחלה רץ אחרי הזקנים, אחרי הבחורים בסוף ישב בבית, אומר רם הקדוש, שאיבה מזרח, באים, מה? יש אלוקים? בטח יש שם דברך מה מכיר? דברך! מה מכיר? אברהם היה מחזיר בתשובה בנועם אין פה שאלה בכלל, אברהם מחזיר בתשובה גם שרה! אמר לה אברהם לשרה, שרה כמה בא לתשובה? כמה בא לתשובה? איך היית מול הכנס עם הרבי ציאני, שרה? באו בנות כולם בקר, בנות? אמר לה זו עד שישה חוזרו בתשובה ככה בנות, להראות, צועקות, צומחות כפרה על השם! כשנוציא מגבר כפרה על השם צריך להרוג אותו מוות קליני וגם הוא מחר אריק שכוח
דיברתי נגד האינטרנט באיזה מקום. אישה אחת התקשרה לאשתי, בת 80, פרסייה מתוקם, מביפר. אשתו של כבוד גלאזר, עד עכשיו אני בוכה מדרשה שלו. עכשיו סיפרתי שם, אני בהתקפות, מי בכלל לא רגש? באתי לספר על ראשי ישיבות שנפלו, ובוכרים שזה, מה קורה? זקנים, איך נפלו? מה זה אייפון, בייפון, מייפון זה אנס חיים שלהם? אוי ואבלה, בת פחתי. עכשיו אשתי על הרצפה, ואני מה זה על הרצפה? אני במטבח, השמרתי שם על השמיטה, אמרתי אשתי זה להרצאה, זה טוב, מה קרה? בואו כאלה נוכל, אני ארגע לצאות. היא בוכה דרך איזה רגש, בוכה, מתרגשת, חבל הזמן. חבל הזמן! נשים, יקר. גברים, אתה יכול לספר להם סיפור שראית את המשיח, עם ראיות. מי אמר זה המשיח בכלל? אתה ראית את המשיח? מי אמר זה המשיח אבל? נשים ישר מאמינות. תגיד להם שאתה המשיח. רבותיי, אז הוא שואל את אברהם, שרה להגיד את האמת, שרה להגיד את כל האמת, שרה. כמה את פעולות בכנס שלך, כמו את האמת? ובלי גאווה, 2,500 בנות, כולם מקנן, עם החלילים, הבאתי להם זמר, אז הקנועים אמרו שאסור לזמר לשיר אנשים, הבאתי להם רב, וגם אז אמרו שהוא ערב רב, ואז הבאתי להם זמרת, וגם אמרו שזה לא ישיב שתביא זמרת, הבאתי להם את הגננת רייזי מהגן, אמרו שזה לא צנוע מבוכית לאישה. ואז הבאתי להם משולש, אמרו שזה לא מתאים משולש כי זה אין ארבע כנפות לזה, זה משהו נתני. עד שהבאתי להם שמיכה, כל אחת לרק שמיכה, שימה לשמיכה. זה פס ישראל. נכבאתי לה כלים. קיצור, צפצפתי עליהם, אומרת להם שרה. הבאתי להם את הרב יגאל כהן, את הרב זמיר כהן, כל הרבנים. אחר כך הבאתי להם רבניות, והרבניות נתנו שם דרשות, ואחר כך עשתה רבנית קוק קול בחוץ שמיים, שמעתי פעם? לא שמעתי, אבל שמעתי שזה מישהו אמר לי, כבוד רבי, לוקח אותך בליכה אחורית. לא מוכר לו פעמיים. א', איך שמע אישה, ב', איך לומר שיותר זה, וגרוע, והשני יותר גרוע. רבותיי, השם אלה, היא צועקת לי, השם אלה, השם אלה, השם אלה. אני פעם זוכר שאלתי רב קוק, באתי כמה בחורי ישיבות, היא תפסה בחורי ישיבה, תגיד השם אלה, השם אלה, השם אלה, השם אלה, לך לקבר של מישהו שם, תגיד השם אלה, השם אלה, השם אלה, עולם ועד. רבותיי, היא אמרה את זה רבי קוק, קיבלתי אחד שמיים, הלכתי אחורה, השם אלה, השם אלה, השם אלה. באתי אחד שמיים, שמעתי. ומגדירה איזה פחד, רבותיי, איזה אחד שמיים. רבנית קוק יש לה עירת שמיים, אש! רבותיי, אז אם הרבנית קוק עושה נפשות, והרבנית ציין לי, אדמו"ר יוסף, צדקת אמיתית, כמה נפשות היא עושה? ועוד רבניות צדיקות שעושות עבודה יפה, הפרשות חלז, עם זומים, זה נחמד! אני מגיע לבטר שאותי מצק. זה איך היא תמצא להביא את השמנות שאוהבות לאכול. וככה יש דבר שאומר, כולם בדיאטה, כל הבנות בדיאטה, חתיכה קטנה מהעוגה, בדיאטה, רק רבע עוגה. כי בלי דיאטה זה שלושת רבע. והנה מורה ורבותיי, שרה אומרת לה 2,500, אומר לה, שרה, I can't believe. לא מבין אותך, לא יכול להאמין. 2,500 ואנחנו לא יכולים על שימלי. שימי עזבה! קצת! רב מקום! קצת שובב! קצת נודניק! קצת דימונה! קצת חונדול! אנחנו מחזירים 2,500 בתשובה, אחותי, אשתי. ואני, בלי גאווה, אמר לשר, יצאו לי הכנס. חבל לך לזמן. מה שזרק לי לתלות, הצלחה מסחררת. הצלחה מדורפת. הבאתי להם את הרב לסרי. אמר להם הרב לסרי, סיפר להם כמה דברים יפים. צחקו את גרגלו, אחרי זה הבאתי לך חוויה מתקנת, הרב יוספי. על כל בדיחה קיבלו הספד. ואז הבאתי להם רב גדול שיודע לשלב בשניהם. מי זה?
שיחזרו בתשובה, אתם ילכו לי דודי עצעו נרשו דרתך לא פה ושם הרב קודם אני אוהב אותה דרגע מאמין לו יותר מכל החרטות ואתם שולי רן בתור שביל עבר נגמון חדר שהכנת לכבודי אני שומע וכל החבר עכשיו הבנות של הכלב של אתמול גם הם מחוץ לצדיון מאחורי חומות אליך עכשיו וואי כבר רבותיי יש ואז משהו קצבי יותר טלדדם טלדדם לילה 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 ואת רואה את כל הקרנים פעם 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 יש ואז מוריי ורבותיי הבאתי להם אחד הזמרים התותחים גם זמר שחזר בתשובה רבו איפר באמצע כנס הוא חזר בשאלה אז זה לתת שער, כבש, ירד, כבן, ביצור, בלגן עשו תשובה, אני אומר לך, בנים קיבלו לעצמם שעל הופך מלא מתוק נזכר איך אתה לא מוותר עליי בקום זה טובה שימו לב רבי זה בקיצור, אברהם מוכיח לשרה ששתיהם מספר אחד בארץ הוא בגברים והיא בנשים אז הוא אומר לשרה, אחרי כל הדיאגנוזה על שימא לה קטן אי אפשר? היא אומרת לה, אתה צודק אבל גרש את בן העמה הוא הולך לכל הרוחות ויעמה בוא נעזור ניקה ספרדית חביבי קמה לי ברמה בבוקר עם כוס תה לעדס בבקשות עם תמר בפה וקעקת ביד שום את הקעקת הירוק הזה תם לזלת רק אם זה נפלא, אתם יודעים שאני גם ירוק אבל רק נלעס נפלא תוצאה גם קמח, גם תמי במוצר אחד מה קרה? אלא אתה כותב לו, יש בסדר הוא מקובל על זה יש גבול איי איי רבי ישראל מה קורה לשימא לזה? למה? אני לא מבין, מה אברהם ושרה לא יכולים להזריק שימא לזה? ישמעאל צועק לעזרה ישמעאל, רבותיי, ואז כולם אומרים כל הרב מחזירים בתשובה מטפס להם, צחקו כל מי שכסף, זה רבנים של הערב רב צריכים לקחת כסף לדרשה ככה, כאן הם אומרים שמי שלוקח כסף בדרשות זה ערב רב זה לא ערב רב, רביבי זה רב כל ערב מה אתה רוצה שאני לא אקח כסף? לא מבין, עזרה וחדה לרבותיי! אני לא מוכן לדורך! רגע, אמרת שיסטור עם כל הארץ בלי שקל? אז בוא תעשי לי בסדר בבית, בלי כסף, לא אומר חסד? בוא. יש לי איזה אחד שומר עליו 20 דקות? פטירה, אבל אותו רגע. עם תעודת פטירה, מוכן ואני מכיר אותה. בוא תעשי לי בסדר בבית, לא, לא שיט כסף. מוי, למה הוא לקח כסף? מה אתה רוצה, שיבוא לחתוך כל המורלות בלי לקחת כסף? גם שעברנו בחיים בו. לא, הרמה כותב, נכון, הרמה כותב שלא לקחת כסף על המצווה, אבל על הטרחה.
סכין לבד זה מהלידות, לא? קיץ, זה היה כל בסדר גמור. סיכום השטויות. חיים את החיים כמו שריך. עכשיו הרבה גם דמיינים. תשמע, הרב שלי נהיה מלאך. נהיה שרף! מעל האטמוספירה! שימות ואחרו האטמוספירה! מה עושה פה? מעל האטמוספירה! שיהיה פה באטמוספירה! אני חוזר ושוב. למה אברהם ושרה לא יכולים על ישמעאל? תשובה, שרה אמרה לאברהם, לא. אבל שבי, אנחנו נעשה את התורה של הפורה. לא, לא תעשי מה שאתה בבית, אני אגיע לך כאן. התחילו לברור עליו. זכר, כן. הם יודעות שגם ברור עליו לא יכול עליהם. חסר לי, כן. מרחם עליהם גם. מה, ברור עולם לאברהם, שמע, אני לא תסיק בשביל בית. כמו לא ברור עולם, יש לי הרבה מה לעשות. אז כל מה שתגיד לך, שר השמע, בכל האביה חסיית את ישמעיה. למה, למה, גן עדן? למה, כי אומרת הגמורה במגילה, תתבט, ששרה נקראת עסקה. למה, שהייתה? שוחה. לא שוחה ככה. בבריחת חבל. אלא כמו שמן, הייתה תבולה, וואו, הקודש זה ככה. רואה מלאכים. אתה יודע, אני רוצה, אבל מה עם הקושייה שלי? מה עם הקושייה? למה הוא עולה מסיק את שרה? אם חס וחלילה, התברר בסוף שהוא יכול לעזור בתשובה, מי זה, על הגב שלך, שרה? תשובה כן, לקחת את זה עליי. שרה ידעה, שגם שיש לך רב כמו אברהם אבינו בתוך הבית, לא רב של רב שאתה שומע דרשה, שיש לך רב כמו אברהם אבינו בתוך הבית, אבא, הוא גם אבא שלך, מחיין אנחנו רוצה, הוא חייב לכן, אנחנו רוצה, הוא שומע, אם הוא גידו שנעמד, שגם חייב להגיד לבחרה, וגם האבא חייב לזון אותך ולפרנס אותך גיל 6, ואחרי זה כדוי בדרבנה, שכף נצטרך כמו שגידו באבן עזר בסימן עין ת' ולמד לך תורה זה ודאי, גם זה לא יעזור לך אם אח שלך זה שד. אם יש לך אח שימי, בלי שום קשר לתבורי. נדון בהזדמנות אחרת. אם יש לך אח שימי, אתה לא תוכל להיות ירא שמיים. איי, אבא שלי זה אברהם? לא משנה. זה לא משנה אבא. מה, ורגע, אם היה לי אבא של שימי ואח אברהם? לא משנה, זה יש פה שימי באמצע? מסוכן פה עסק. עד כאן הוורד ראשון, רבותיי, בראש השונה. קוראים את הוורט הכי גדול של השנה, אומרים לכל בחור ישיבה, לכל אברך, לכל בת ישראל, לכל בר ישראל, לכל יהודי אשר בשם יהודי יכונה, העיקר זה החברה. מה זה עושה בראש השנה? מי שאתה מסתובב איתו זה אתה. אמור לי מי חברך זה אתה. אין דבר כזה לא ירא שמיים, חבר לא ירא שמיים. אין דבר כזה בעולם שאני בחורה צנועה ויש לי חברה קליפה. אין! תודה רבה, למה? יהיה קליבה, אני אפרי, אפרי, אפרי לי בסופטים. חברים, רק ירא שמיים. חבר, תהיות חרב. תהיות ברח. לא תהיות חבר גם. רבותיי, ראש השונה זה הלימוד. אומרים לכל בחור ישיבה, תיזהר מהמלאכים שבישיבות. יש בישיבות, אומר הברון רטה, ניצוצות של אותם אנשים שזרקו אבנים על זכריה בן אבקולס. אותם אלה שתמיד אומרים, שמע, רבנים מגזימים, שמע, גדולי עשרה מגזימים. יש בישיבות אותם אנשים שמערב רב, באמת שהיו בעבר, אומר הברון רטה, אלה שכמו שמיכה, שרבנו ריחם עליו, עושה בצו הדעות הזרה, והלך בקיעת ים סוף, והיה לו פסל, פסל! יש בנות בסמינר שהן ירובם בלבד. תברח כמו אש, תברחי כמו אש. מה, זה בראש השנה מה שאתה מלמד? בטח, כי זה, אני יכולה להיות בחורה אבריחית, בת 40, עם 4 ילדים, משה, לייבי, מושי, זוכמר, איתומר וזרק ילד אחד, כן? ויש עוד 80 שמות באותם 4 ילדים. אין מקום בתלית. זה יש כמו בדלית וספח, יש תלית וספח. תבוא שכנה ליד הבית, תגורו ליד השכנה ליד הבית, קצת מודרניזציה, קצת בגדים לא צנועים, קצת בואי כאן, דיבורים איתם זה מסוכן.
שלום, שלום, אדומים בחלום ישר, אין בעיה, אבל דיבורים איתם, ואז בואי, בואי כוס קפה, הוא גלה, וזה, מה שאומר, מה זה, מה זה יכול לאבד דרך, רבותי, חברה זה הכי מסוכן. לכן, אני חושב שהרב וולפה אומר את זה. אומר, לכן בראש השונה קוראים על החברה הרעה, למדמד יהודי שהכל זה החברה הרעה. מי החברים שלך זה אתה, צדי. מי החברות שלך זה את! אני רוצה לעצור שנייה. אין פה הרבה זמן, אבל אני חייב לעצור. זה משאיר קשר, עם חותמת. שכן, שיש להם... גלקסי, את האייפון, אתה שואל אותו, באמת, נו, חתיכת מכוער, איך ליפה, איך כלב, איך אסורה, אמרת גם נועם, חתיכת זבל, סליחה, מי של הזבל, איך לא זה כזה מכשיר נגד עולי ישראל, אתה יודע שרב חיים כנס כמו שאתה תמות מיטה משונה, בעזרת השם, אני לא מזור ג'ובה, אתה יודע זה? אתה יודע שהיא סבורה את הפנים? אתה יודע שסמי עד עכשיו מחכה עם המת קבעת? לילי עם הרשת. חבל לך על הזמן, סחבו לך את הפנים. פיצוץ, פיצוץ. תשים קרח ותלחץ כל הלילה. זה לילה ארוך. והלילה זה הזמן, אומר סמי, להרים את הידיים בשמיים. לא סתם, חדש השיר הזה באותו מנדמה. זה וזה גוירים. ודוק. ודחדק. ואיזי, מה אומרים לי כאלה? הרב, אתה יודע איך התחזקתי במכשיר הזה? לא נהיה לי להגיד, אבל המכשיר הזה החזיר אותי בתשובה, כן? הייתי את הרשות שלך נגד האינטרנט באינטרנט. תראו אותך ביוטיוב, אחי, שמעת אותי הרב. קשבו להם, ידברו, תאמרו לי שאלו איזה הרצאה שלי, השנה. אמרו לי, רבנו, 4,000 צפיות. התחשמלות, אני יודע שאפילו אחד לא יתעורר מזה. התעוררות רגעית, אין, משם לא יוצאים. אני אוכלס, לא יוצאים דברים תאורים משם, אלא כי הם ישמרו בזכות זה, ואלא כי זה רק חילונים, שלהם זה הגיע. לא לחרדים שיחסים בפנים. רבי ישראל, אז תגידו לי שנייה אחת, אני רוצה לשאול שאלה. אז הוא אומר שהוא התחזק בזה, הוא אומר שהוא שמע שם את הרב גלזר, את הרב יוספי, יש שם כל הרבנים שם. הרב גלזר, הרב שלמה לוינשטיין, הרב ברוך רוזנבלום, הרב מונה רוזנבלום, את כולם שם. והוא אומר לך שיש לו שם דף יומי, משנה יומית, הלכה יומית, יש לו גם פגם יומי, ראייה יומית, כן, אבן עזר יומי, פירוש חי באבן עזר יומי. יש הכל שם, שוטינשטיין, קרלינשטיין, קרליבר, הכל, בטבר, הכל. אבל הוא התחזק בפנים, אני רוצה, בוא נגיד שהיהודי הזה בראשון רבנו לא התחזק, ישר התקשר לאגודל, אם אתה לוקח לי את המכשיר הזה, יותר אני אשמע יותר דרשות של הרבנים, הוא אומר, אני כל הזמן שמעתי את זה שיש 6-7 שעות דרשות. הוא אומר, אז אל תשמע את דרשות. כבוד הרב, למי יש את הכתפיים האלה? הוא אומר לי. באמת כן, רק אלה כתפיים, אבל הוא רואה איזה כתפיים. כבר הזמן, כנפי עונה. למה? פשוט מאוד, יש חסר דיסקים, הכי דיסקים, הכי קל התור של פעם. כמו שהפכי כנסת כשומע, קלטת מהקולקל, זה מספר זה לכם, שאילו קלטת בשבוע באוזן עם הקלטת, זה אמרה, הקלטת מהקולקל, אפילו לא יודע שצריך לשים את הקלטת בטפ. כמו הסיפור של לערבב את הדלק. כאילו את הצדיקים, איך לוחצים פה? איך אתה פותח מה הוא לחץ, איך שהוא יציל. זה משמע לי, זה בעצם עומק של השאלה, אתה גם יודע איך לוחצים את זה? רבי ישראל, הוא עוזר ושואל, יש כאן מישהו שיכול להגיד לי שהוא פעם שמע רב יותר גדול מאברהם אבינו? עם כל הגאווה, כך רב שעף על עצמו, שעף לו הפונים ברוב שעף על עצמו. ולא רק הפוני. יש מי שיכול להתקרב לאברהם אבינו? גם אותו אב. רבותיי, אברהם אבינו בתוך בית לא יכול לעזור לבן שלו. אז איך רב פלוני בתוך השד שנקרא המכשיר הזה יכול לעזור לך?
יכול להסביר לי? דבר, בוא! מה דנה? תשמע, זה לא בדיוק. כשתקבל את הפצצה, אני יודע שזה מדויק. מה אני אתחיל לי? אין אחד שיכול להגיד שהוא לא נופל. היה אחד שאמר לי זה בדרשות רבותיי, אני כבר שנים בדרשות הולך. זאת אומרת שאין אחד שיש לו אייפון ולא נועף. זה לא פוגם. היה אחד פרסם מה כתוב. באמנואל הייתי באיזה מקום בהליכת עם קנה שלף. זה גם מכשיר עדף. והגיס גם עדף. אמר לי רבנו, אני לא פגמתי. אתם אומרים, איפה אני יודע? איך לא פגמתי? אתם אומרים, לא ראית שוב אישה? אומר, אישה ראיתי. מה זה, אז מה פגמת? לחתולים? מה התכוונתי? מה, מה, אתם מתכוונים בראייה? מה, אתם בטח ראייה? מה, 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 יש לא צריך שאני יודע? מה? מה רע? נטול הסקלה בכלל! הוא גם ארץ! נטול רועד! אז היה אחד בפרסום מה כתוב שהוא דפוק. מי יכול להחזיק כזה מכשיר? רוצה להזכיר לכם את הרב יגן. הרב יגן בשנה האחרונה שלו שלא זיהו אותו בהדרשה של ראש השומר, ואז הוא עלה לדרוש. היה בלי שיער כבר, והוא היה מלך, איזה שיער, ואתה היה לו אז איזה זקן גדול, ואיזה ער אור על הפנים, והיה מלא, פתאום נהיה כחוש, דק. ואמר לכולם, לא זיהו אותו, אמר להם, רבי ורבותיי, לא צריכים לדבר, אחים יקרים, רק נסתכל עליי ומרגישים את יום הדין. אם הייתי יודע שככה נגזר עליי בראש השונה, ועוזב את בית הכנסת! תדעו לכם, רבותיי, יש דברים שלא מתעסקים איתם. יש דברים שלא מתעסקים איתם. יש דברים שלא מתעסקים איתם, תדעו לכם, אלוהים של אלה שונא זימה, אלו זה שמחה, אבל תדע לכם, מי שנשאר באלוהים כזה מכשיר, זה לא שמחה, רבות, בשמיים זה חינגל, כן? שמחה, שמחה גדולה, לילה, שלא תעיז להישאר עם המכשיר הזה באלוהים, המלך כאן יזבל, סליחה, יא אפס. המלך כאן, לידך! תראה, אתה לא מתבייש! רבותיי, איך בת שמה פאה באלו, אני לא מצליח להבין את זה, חוץ מהפאות הקובנת. זה הפוך, זה גם בראש שונה. זה היה דין, זה היה דין, ממש. אמא סדין וחרד הסדין, ופוחד הדין. אירועים רגיל, מקאפ כרגיל, עושה חיוך, נופל השלט מהפנים. וזה נשים כבר עם ילדים, יש כאלה סבתות, הולכת גם לסבתא רכבים ככה. אני מנהל לסגולה. תסתכלי רגע במראה. עשיתי את זה. די, בכוח? מדביקה אף, מדביקה קמת. ואז יומיים לא זאתה. עשו לו גם חייך. עשו לו חייך. כל חיוך שיש קמת ומדביקה. מה קרה? הזדקן, נגמר, מה? עשית את שאלה, אתם חוירים, די! חי באמונה! הריץ באופן חיובי! יש פה מסתכל עליי, כבר ברכות, שנה בריאות, מקמת הנפלאות. אין בעיה, אם יש לה מוצא מפי הלכה למנות קמת, אין בעיה, כן, שאולי תבין עכשיו, אני הייתי עכשיו איזה קיצורים, אני אלו איש הלוכר. אבל מה הכוונה? מותר למנות, אל תשים את עסק אבל. אבל איפור, כל דבר קטן. הולכים לאירוע, אתה אומר, ריבונו של עולם. ויש מקיצה, אבל יש גם בר, גם בר, בר מינן. ושם בבר, או בחופה. היי! לך תהיה ביתה. תכיני שקשוק על הבעלך. ערב אחד כאן, ערב אחד שם, ערב אחד כאן, מה את עושה? בילוי. יצאתי לקפה קפה עם אינדי.
ומתי שמענו שבת ישראל נשואה יש לה בילוי עם חברות? כן, בכלל אוסטרליה, שוויץ. היא אדמור צריכה לנוח. מינדי בעוד בנו דשא. רבותיי, אלול, המלך פה. לא מתעסקים במלך. הזמן רצתי, אני עובר לעבור את השני, בקצרה. עבור את הראשון, רבותיי, שאם אברהם לא הצליח לשמל בתוך בית שלו, אז אף אחד לא יכול להגיד לי ולספר לי סיפורי סבתא ובוגי ובוגי, שיכול להחזיק מעמד בגלל החיזוקים שיש שם במכשיר. עם כל החיזוקים בעולם, אין חיזוק יותר מאברהם. אין מחזיר בשביל יותר מאברהם. אין, סיכמנו שאין. עם כל הציפיות. רבותיי, עבור את שני, אני מקצר. לזרוק ילד מהבית או לא? נראה שאימא, לא רואה? מדל. מדל, מדל. מדל. יושב, מגיע. כן, לא, אני לא יכול את זה. זה לא הזמן. יפה, אני בדיוק. זה לא בואו כוח. קיצור בייסה, אחרי שעברנו אותנו הרכבת ג'דיד, זה היה כמובן של לא נפק. של אלול, אלול. אחרי שעברנו את זה, אני רוצה להגיד לכם בבייסה את הקו של החינוך. מי אני בכלל? ומי אתם בכלל? שאני יכול לחנך. אבל אני אגיד לכם, וורד בחינוך, זה לא קשור אליי, זה ידוע בספרים הקדושים, כל ספרי הקבלה, החסידות. שימו לב. אני שאלתם שאלה. למה אצל הדוסים הכל מבולגן? אל זה, חילה, כן? תראו בני ברק איך נראית. זה היה ברדות בסדר, הוא עושה בסדר. לפני כן, וגם עכשיו, אתם תראו, זכר יש. זכר למחצית הזבל. הבקוס, הגיתולים, איזה עיר תוכל לראות שקית זבל פעם זכור. שקית. עם פמפרס. וכל פעם כבר בדווקא לא לוקח, שהזכרתי לדינדרת. מה דינדרת? שהם מתים עוד מעט, מה דינדול? לא, דינדרת, עם הדינדול אני בא לדינדרת. ככה, זה הרב של פמפרס. שייגו בני הפקי חובלת. נסעתי עם איזה אחד הנהגים, הוא עושה עבירת תנועה, תפס אותו שוטר, אמר לו, פעם אחרונה עוף מכאן. עשה עוד עבירת תנועה, עוד פעם בא אחד עם אופנוע, אותו אחד. מסתכל עליו, מסתכל עליי, יש לך מזל שאתה אבריח, הוא אומר לו. יאללה, סאסא, איפה יש כזה עיר שלך מזל שאתה אבריח? רק בני ברק. חוץ מהרבת שדפקתי לו, כן? שבגיל שדר אני עושה כאן עבדי חלב. ואני שואל את הנהג, מי זה? השם של אמא שלו. מה השם של אמא שלו? ואז הוא רואה, הוא עם זה ברוקאי בכלל, הוא תכף כסף עוד. פדיון. הרי זה בא לדחדך ונמצא נדחדך. אנחנו בני ברק. בחולם, בני פגיע אלה מקומות שאין מהם הרבה תורה. עכשיו בושביה שאומר, בגלל שאתה דתי יהיה לך לתוך. תראה את הבדיחה מפרסם, כן, אבל זה לזקן בבדיחה. עם שיש שנה. נסו שתי דוסים עם אופנוע. דוסים הוא... עכשיו שוטר אמר, אני חייב לתפוס אותם, אלה הדוסים האלה. אצלם הרב זורים, זה סתם יצא טובה כמה שמונה, אתה יודע. בבני ברק, אתה יודע, מה הרבה חצי הרבה סתם? שלא יש שם שעמים הכל הכביש שחור. גם שלא יהיה ספרדי מדי, אתה חייב לבן. שם שהספרדים לא ישתלטו על העיר. לעבור פה, שם, ענף כמי, אתה יודע איך זה. ובני ברק יש את הסגולה של העגלה. תאמרו את העגלה, אם הילד לא נפתע, אתה חייב. וגם הוא נפתח של 17 בבית. אז זה חייב. יש בבני ברק סגולות.
בייסאי. אז למה? שתיים ועוד נועה, עשינו מה השוטר, השוטר, אני תופס את מה השוטר אחד כבר, אז אני כבר, מר גולדפרב. עם הגולדפרב. עם הספון. והם מדברים, אני אומרים, רגע, המשגיח אמר בה, אינמי, איזה אינמי? בקיצור, הם עצרו ברמזור, אמרו, תעצרו בצד בבקשה. שתיים עצרו לי כל הכלל. אני חייב להגיד לכם את האמת, עקבתי אחריכם שעה. עבירת תנועה אחת לא עשיתם. פנה פנאים. חרדים בלי עבירת תנועה. זה כמו חסיד בלי מקווה. אמרו לו, ברוך השם, קודש ברוך הוא איתנו. אמר, שם איתכם, שלוש של אופנוע. דוח מהר, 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 מהר. אז אותם עזוב נחת. יש עוד דבר תרדוע, כולם הגיעו אליך שעבר לכם עצר פעם טרמפ. אז אחד עצר לו, אמר, לא עוצר, רק לחיילים. אמר, אני גם חייל של צבא השם, תיקח אותי. אומר, אתה חייל של צבא השם, שהשם ייקח אותך. זה גם, אם זה כאן לבן כבר. אבל בכל אופן, בכל דבר. אז אני שואל, ערב מפריע בכניסה. אני אשאל לכם שאלה, רבותיי. שימו לב טוב לתנועות גוף שלי. הרב גלזר, איפה האוזן שלך? ככה זה הסדר. מסבירים, הכל בסיבוך. הכל בסיבוך. אמרתי לכם, ישראלים תמיד שואלים, אתה שואל אותם שאלה או לכם שאלה? תגידי, למה עשת לא לך? למה לא? זה ישראלים, תמיד עולה בשאלה. רבותיי, אם התורה מתכוונת שישמעאל עשה עבירות, אז למה התורה מספרת שהוא צחק? תגיד ששרה ראתה אל ישמעאל עושה עבירות. ואז מובן למה התמחה לישמעאל. אבל למה התורה עושה לי ככה והכל בהפנמה? שישמעאל היה מצחק, הוא רק צחק, רק צחק. ותפתח את הרש"י, ולחז"ל, ותראה, זה לא סתם זרק, זה עריות, שירות דמים, וחמסן, גזלן, מעולה, ושוואו. והשיבו. שאלה ברורה? שאלה ברורה, רבותיי? אני מסיים, אני לא פה. שבת שבבניקים. שבבניק מצוי, זה עובד ככה. לא צריך לזרוק את המהבית. אתם יודעים למה? כי אין לו חיים, ולא אין לו חיים. קם לא לפני 12, אחד, מנה תפילין 4 דקות. כמו בבית חב"ד בשדה תעופה. עצבני, בדרך כלל עובד לא בשואה, לא בפיצה. בדרך כלל, מלא חובות בדרך כלל. אין לו מה לישון, אין לו מה לאכול. רב עם אמא שלו כל יומיים, אבא שלו כל שעה ימים. כמו בצבא, 5-9, 5 ימים בבית, 9 ימים לא בבית. אין לו חיים. כשהאחים רואים אותו רואים, מה זאת אומרת, איך הוא נראה? לא כסף, לא חיים עצבניים, אין להם חיים. רובם אין להם חיים, רוב רובם אין, בלי חיים, אין חיים. זה תשאיר אותם בבית, שיש סמל, מה קורה לאדם שעוזב את הקדוש ברוך הוא? שיש סמל. אבל יש כאלה שבהתלהבות, בא לכם תספורת. מה קורה אבל אין? איך היה בכולל? אבא בכולל מסכים כזה תספורת? עוד כל שחיית הלב כזו תספורת, אבא? מי אמר שאברהם לא היה עם כזו תספורת? נוח בטבע, אני רוצה לספר שהוא יצא, עשו לו מריץ. חם סיפר אותו. יש כאלה שמתנגחים, סתם כזה ירובה, והוא נהנה מבסוט מהחיים. אתמול הייתי חבל על עצמם, ויש כאלה הולכים לך לצבא, הייתי בצבא, חבל לך הזמן, הולכים בנשק, רצו בג'יבלאות, לא כמוכם בישיבות, היינו בג'יבלאות, סתם בסוף תברר, סתם עוד שאיזה ג'יבלאות. משקי גינה. ג'יבלאות של הגינה. בלבנון, בלבנון. גינה. שומר על הגינה. שלא בואו צרצרים. אבל ילד כזה מסוכן לבית, למה? כי הוא שמח בעבירות. ילד שעושה עבירה, אבל אתה רואה שאין לו חיים, הילד הזה יש לו תקנה, אתם יודעים, כי אין לו חיים, אין לו חיים, הוא יגיע לתורה. ילד ששמח בעבירות,
אוי ואבוי, סמר בעבירות, וואי! זה מסוכן! רבי ישראל, שתראו את הרשי, תראו את הרשי, עכשיו קובעת כיסר חמים זה. מה הוא קשה לרשי? מאיפה רשי יוציא שבצחק זה עבודה זרה? רשי קשה לו, שאם הכוונה לעבירות, אם הכוונה, אם הכוונה, אם הכוונה סתם לצחק, סתם לצחק! מה הבעיה לצחוק? מה אסור לצחוק? מה אסור לשמח? מה כל החיים דיכאון? אז ודאי שזה לא הבעיה לצחק, אז מה הבעיה? רשי אומר, גם אם יש לי שבעל עבירות, הרי שרה ואברהם יכולים לעזור אותו בתשובה, לא כמו העבירות הראשון שאמרנו, אלה יכולים לעזור אותו בתשובה, ודאי שאין ספק. אבל שרה קלטה שאי אפשר להחזיר אותו בתשובה, כי היהודי הזה מצחק בעבירות, הוא לא עושה עבירות, הוא שמח בעבירה, היהודי ששמח בעבירה אין לו תקנה. לכן חז"ל, לא רצו להגיד לך, תראה, ודרת בן העמה עושה עבירה, אז קושיה גדולה, עושה עבירה, חזיר אותו בתשובה, מה קרה? מה, כל אלה לא עושים בתשובה? לא, רש"י אומר, סתם הגמרא, התורה לא דיקה, מצחק. להגיד לך שזה לא סתם עבירה, סתם עבירה להסתדר איתה, אבל עבירה של מצחק בה, עבירה שאדם שמח בה, עבירה שאדם חי בעבירה, הוא חלק מהחיים, מחיה אותו. זה מסוכן, גרש את בן העמל לכל הרוחות ויהיה ידוע הסיפור, מה הסיפור? עבור אותי מקרא, למה יעקב והפקס לצאת, מה אתה יוצא? יש לך מלאך מלמד, מלאך מלמד תודה רבה, יש לי סף חרודה, אין מלאך ולא כלום, רבי ישראל למדנו יסוד היום. היסוד האדיר שיהודי שמח בעבירה זה אוי גבלת. אז מה למדנו היום? היום למדנו את הסוד של אלו. מה זה קשור לאלו? ישמעאל, עשיו, אמר מבוא, אתה ראש השונה. מה זה קשור לאלו? מה זה קשור לאלו? מה העבירה הכי חמורה בתורה שיצאה לנו עכשיו? רצח לא, עריות לא, חמאס לא, גזלן לא, פלאפל לא, שיעור של... לא. אז מה העבירה הכי חמורה בתורה? העבירה שאין לה תקנה זה אדם ששמח בעבירה. כי אדם ששמח בעבירה זה שיא היצר הרע. ומה למדנו בתחילת השיעור מהבעל שם טוב? שצריכים לקחת מהיצר הרע את הכלי הכי חזק. אז מה הכלי הכי חזק של היצר הרע? שאי אפשר לנצח אותו, שאדם שמח בעבירה. אז מה הכלי החזק ביותר? שאדם שמח במצווה. תגיד לכם פורט, סיימתי, זה עכשיו עוד בשביל הסליחות. קיבלתי ספר של רב אהרון עטר, מורי ורבי, קודש הקודש. סליחות קודש, רב אהרון עטר היה בא לתת דרשות לפני הודו. לפני הודו, לפני התפילה, היה נותן להם מוסר על התפילה, ואז איזה תפילה, עתיקה הייתה נופלת. רבותיי, רבה אומר, אתה אומר, אני אגיד לכם פורט, שאומר על פרשת שבוע, קשור לסליחס, קשור לכל האלו, קשור לכל החיים, קשור למה שאתם רוצים. שימו לב טוב. איך אני אזכר בפסוק, נזכרתי. בסוף הפרשה, מה יש לנו? עמלק. תחילת הפרשה, כי תעשה. סוף הפרשה, זוכר. את עושר עושו לכו. עמלק. זה הניגון, כולל שבע ברכות, כולל שמחת תורה, כולל הלוויות, הספדים ויום הולדת. אותו ניגון, הקינות של קבלת שבת אני קורא לזה. וחודו דין לכל גדול הו, ולשבת נגביל לו. שבת בואו, מלא רוסרות. אז נפל לי, למה זה קינה? מה כתוב אצל המולק? זה המולק. מה זה המולק? וואו, זה פרק. המולק אומר לך להתפלל בלי מקבעת עם הצפילים. המולק אומר לך... כבש פיג'מה, לא מתחת לספר, הכל בדברים כאלה יפים. המולק בא ואומר לך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. מה כתוב פה? אומר רבי פנחס מקוריץ, אתה רוצה לדעת אם דרך השמיים הוא לא תלוי, אתה בא לתפילה, יש כאן בן התפילה, לא ירא אלוהים, למה? כי במשחק כדורגל אף אחד לא עושה, כולם יאללה, שופט, יאללה, כולם אש. אז אם אתה בא לתפילה, הוא משאיר של רב, יש לי על בשיעור, וואו,
שיגעו. מילון של סינים. בא לתפילה, יש כאלה בא לתפילה. אמן. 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 יואו, אמן. אם אתם רוצים, אמן, אם לא, שמן. סליחות גם עוד לכם, עננו, עננו, עננו בכלל, עננו. עננה, עננה. תהיה עננה. עשה. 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 זה, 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 יאללה. איי, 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 נזכרתי במשהו, משהו, מוכר, אני יודע, נזכרתי במשהו. נכון שהייתי עובד, סיפרתי לכם שאלה שבוע שבא אליו את הכסף של הפרסים, שהוא אמר לי, זה, נזכרתי, זה שאני עושה סלמן של מח, סיפרתי לכם, זה היה פרסי אחד, כל אחד היה מקד אחר משלו. היה אחד היה לתקן את הפרסי אחד, עשה למען שמח, עכשיו אלא הייתה לו בעיה, הוא לא יודע להגיד עשה, הוא אומר, עתה. זה גם מפתח, וגם שין בדלת, אותי, הייתי מת על הדבר, מחזיק, תשים בדבר, עשה אותה, תגיד פה כמו הרבר. עתה למען תמח, עתה למען למודח. אתה מגיע להורות? עתה למען נתראה לעני, עתה. תחויים בטעות אין אוויר לי נשאר עכשיו אני בעצם להמשיך את התפילה הרבה בכבוד אני עושה למען חזנים מתגלגלים עושה למען בעל התפילה שלא נושמים די, בקיצור רבי ישראל, אני ממשיך, מתי יפה הגיע ולא גלים? אומר, הקוריץ רבר, פירס קוריץ, אומר, אם מתי יפה הגיע, זה אומר שאתה לא יראה לי, אבל אומר, הפעם, אתה פשט, פשט אחר. אם זה סיים, זה סופי. תראו יפה, אם לא, אני ממשיך לשתיים. הגעת לתפילה. באלול, תגידי, למה אתה קבועי? אבל אני אגיד את האמת, הייתי בישיבה של צולים. היה שם משגיח, עם הרבה שערות על הפנים. בתוך כל השערות היו שתי עיניים. לפני הסירת מוסר הוא ישן סיגריה, הוא פעם היה שם עם ריח של סיגריות. היה שם ריח של קובנה. הוא דיבר על יום הדין, יום המשפט. הוא הסביר איך כולנו מתים. הוא הסביר איך אדם עתיד ייתן דין וחשבון שהוא איחר לסדר בעשר דקות. הוא תיאר את יום הדין למה אדם לא בא לסירת מוסר של המשגיח. הוא תיאר את יום הדין איך אדם אכל מעדן קר לו עם בדץ שלא קשור לעדה החרדית. הוא ביאר כל מיני דברים. הרב, אני כולי בדיכאון, אני פוחד מיום דין. מה עושים? חדנו אנחנו מעדנים בלי בדצים חלנו פלאפלים שלא קשורים לאוכל של הישיבה והבטן זורקת אין אוכל מהאוכל של הישיבה זו אוכל תעשייתי, מלא בכלור מלא באבנית קציצות בורא עולם, כי רק השם באחי יותר מש בפנים אבל המשגיח מיילל כך גודלים בתורה תורה קציצה, אם אפשר לגודל קציצה ואם זה לא קציצה, אז תעשה קפיצה ונעשה קצת מכיר בבטן העיקר שלא תחסר וכו'. תמות הרב האוכל נותנים לי בישיבה פחץ כלחל שותי רכב הרב שזה כבר ישוע לאכול אחד עם רמבן היה קצת ישן נראה לי עבר התאריך זה מה שהוא עושה חדשה רק אתה ישן טובה אחרו עד השעה עשו מהפה יצא לי איזה מה מפתח את עכשיו בהזדמנות אבל נטפל בזה
אבל הרב, יש הרבה מפוחדים, רבותיי, עוד פעם, המשגיחים לא אשמים, רבותיי. זה כל אחד בדורות, הם פשוט מסתכלים במה שהיה, ולא מבינים כמו שהסברתי שבוע שעבר שרב סוף סנט עשה את זה עסק של שמחה. אצלנו זה מגיע לעצב, זה לא זה, אלו זה שמחה. אבל אין לה פוחד מי עומדים, פה רב תכלס, הרב גזר, עם כל זה שאתה מנחם אותנו, שמחה, שמחה, תכלס, מי עמוד בדין, מה אתה לא תחכה בראשונה? אמת. אמת. אז מה יש לך להגיד? אין לי מה להגיד. מה אין לך מה להגיד? סתם צוחק יש לי. לא טוב. listen to me. אומר הבא, אומר, אתה פוחד מהדין? יש לי עצה, אל תפחד מהדין. מה עצה? אומר, אתה בא לתפילה, במקום להגיד, לדעו לה שגיב שלו, שבי לך שבא לחזור לעבוד. כמו שאמר. אז בגיל 18, גיל 18 בכלל הסידור נמצא בכלל בתפילת ברכת הלבנה. יש כאלה שקולטים שלו מקווים לעצמי מתי. שצחק לדריס. אומר הבא מובן, תשמע יצא, תשמע יצא של דוד נגן קצת בלימוד דו לאדוני קירוב ישמור דיו ועמים עלילותיו שירו לו זמרו לו בור שמר והיה עולם מזמור לתודה הללויה על נפשית השם השתבר שמך יוצר מגיע לבת עולם ללמוד וללמד לשמור את החיית התפילה תשמע רב, אבל זה מעייף לא רב, אתה שמח בתפילה אומר הברון רטה, ואתה עייף ויגע אם הגעת לדרגה שאתה עייף ויגע אחרי תפילת שחרית זאת אומרת, באת בשמחה וקפצת ושרת כי אתה עייף ויגע אם הגעת על ידי שמחה בתפילה ואתה עייף ויגע לא ירא אלוהים, אל תפחד מאלוקים, אין שום דין הכל רק רחמים וחסד ולא ירא אלוהים, אין שום דין רק תנגן נגן לצליל הם סוגי דזמרה וקורבנות נגן יש לך מרנה רבי ישראל אני רוצה השבוע הזה שיהיה פה חיזוק בשמחה מי היום שבס קוידש ביאו רב שיכוי לסבתיך שבס של אלול המלך בשדה בואו נצליל בסבת איזה יופי המלך בשדה עוד בעצי סבת וכל השבוע הבא רבי זה השבוע הבא אני רוצה לכולם ככה The Elul World כל השנה זה אלול כל השנה זה שמחה בגלל השמחה של אלול אז כן להתקדש ולהתאר ולמוד ולומד שבוע עשו דוחה לרצון לדבר רבותיי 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 מילה מילה שבוע שעבר עשיתי מקביט לחתן שממש צריך עזרה והיה פדיחות רבותיי לא עברנו את האלף אני מבקש שכולם יעזרו לחתן תראו לכם ברכה טוב בכל מכל כל רבותיי, אני כל התקלות לא מגרים אותם אחד בשני כל ההתראו לפנות לא מזמין בין התקשיב ומי שיכול להגיד על המאה בריצות כפות לכם כל הדין לבבקה כל יחד את זה לעבור לשם לא בין כאן אני אבין כזו ולתק ולכל כך ובאל אין כל מוצות שנאמר אדונה החבר תמנה את שבו להגדיר תורה ולהגדיר תודה רבה רוצים להתנפיל את זה כל. תודה רבה, יש לי רק. תודה רבה.
הוא רואה, אחרי הסירות נעשו את השמירה, בסדר, אני אשאר סירות? יופי, אני אשאר סירות, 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 נסלח, נכון, נגבור, צדיק, רק תגיד מה השם, מה השם? שים שם, צדיק, אתה יכול להחזיר את זה? כן, אתה יכול להחזיר את ישמע כל מחיר נורא עלילה
נקרא יום הדברים כלי על פי שיר מעלי במצד רדיי אני מזכיר בפני צורי עתידות Adonai, who Elohim.
את זה בכיפה. הרי למעלה אומרים וכי הסגולנית אומרים
ולא תשבר שמיים, עשה ימוד דבב עשה ימוד ישוע, עשה ימוד רחמים יהיו שונן וראש קיר עזוב ונגמנו כאתה אדוני עזרת המתם ברוגז המצור ברוגז עבד יסור, ברוגז עגד עד יסור ברוגז עזור ואל תפר ויתרע איתנו עלינו אין לו כבר כוח, אין לו חמץ ברשע אין לו מלמרחב אל אחים אין לו רע בן נשגב אין לו סבר נופלים אין לו עוזר דלים אין לו בדיום מציג אין לו סליקום מציג אין לו מקום לכל קוראה באמת אין לו רע בן נשא אין לו צורי צורקים אין לו תומך דמימים אין לו אברהם אין לו פרד יצחק אין לו אביר יעקב אין לו מגיעים דוד אין לו נבית רצון אין לו נבית שרה אין לו נבית רחמים עלינו אלו המרכבה, אלו אדמיר, אלו בזכותי דבר יוחאי עלינו אל החום וחנון עלינו החום וחנון חתנו לפניך רחם עלינו אדון סליחות כובש עוונות, כובש צדקות בואי מעלה זכויות נורא תהילות סולח עוונות, עונה בצרות בואי עבר עיני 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 פועל ישועות צופה עתידות קורא הדורות רוחת הרבות שומע תהיה לי אבא הכרמל, תהיה לי שם יריחו, תהיה לי חזקה בחלוטו,
דני נביא הדגן, דני חנוע של בעשריה בגודו בגודו תונו רק ידדם, דני דני נהיה בגבד הרי ודם, דמות חצום שנה בירת, דני עזרה בגולם, דני יכולים אמר הגל, דני וצדיקים החסידים, דמי ודמחת הרבה דני.
גל צור לימה צור ועצור ותובך נעצור תן על ישרידך יעשה עמנו, אוי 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 אוי, אגב אחר,
שרצונו לטיל לנבריו, לכן הקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים. הקדוש ברוך הוא כולו השפעה טהורה. וברגע שהוא רוצה לטיל לנבראיו, ממילא יש כבר מישהו שרוצה לקבל, וזה נקרא ספירת החוכמה. הרצון לטיל לנבראיו נקרא כתר. ספירת החוכמה זה בריאה יש מאין של רצון לקבל, כשהיא מלאה באור. מה זה אור? שפע שמתפשט ממנו יתברך, אין לנו השגה באור, אין לנו בזה שום השגה לית מחשבה תפיסה בכלל, אבל אנחנו יכולים להבין את עוד גודל התענוג יש במילוי הכלי בשפע הזה.
התענוג הזה נקרא אור. הספירת החוכמה זה רצון לקבל הגדול ביותר מלא באור. חוכמה בסופה היא מלאה באור. כשאדם בא לרב גדול, אדם מגיע לרב עובדיה זצ"ל, אז הוא פתאום כל הרצונות, התאוות נעלמים, הוא רוצה גם כן רק ללמוד קדושה. אז ממילא הרצון לקבל גם כן רצה להידמות לאור, ומזה נולדה ספירת הבינה, מתוך שהתבוננה במצבה. והחליטה, אני עוסקת רק בחסדים, כל מה שיש לי אני נותנת למלך. אבל בינה בסופה ראתה שבלי אור דחוכמה אין לה חיות, ולכן נולדה ספירת זעיר אנפין, פנים קטנות, חוכמת אדם תאיר פניו. למה חוכמה נקרא פנים? כשאני בא, רואה את הרב עזרא, רואה את הפנים שלו, אני מזהה אותו. כשאני רואה אותו מאחור, אני לא מזהה אותו. קשה לי לזהות. המטרה של הבריאה, שאנחנו נהיה כלים מוכשרים לקבל את אור החוכמה, אור התגלות השם, שזה תענוג אינסופי. כשהאדם מרגיש את התענוג הזה, אז הוא כביכול מזהה, רואה את הפנים של הקדוש ברוך הוא, כי אז הוא מזהה את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא מזהה, מרגיש את הטוב ומטיב. כשאדם נמצא בייסורים, הוא מגיע לכפירה. הרגשת ייסורים, יש בזה רובד של כפירה. למה? הוא כופר בטוב ומטיב. הוא אומר לך, לא, כל זה מיתו יתברך, זה הכל לטובה, כל מנדי אביד הרחמנה לטב אביד, על כפרת אבנות, מקבל את האיסורים באהבה. איסורים, כפירה. למה? אין אדם רואה נגיע עצמו, הוא מרגיש איסורים בתת מודע, מה אומר? לא מגיע לי. בסך הלגיד, כן, יש לי עבירות, פה, פה, בפנים, בפנים, בפנים. אז למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? הרגשה! רבותיי, מדובר לא שכל. מדובר להרגשה. אדם מרגיש איסורים, זה כבר כפירה. לא כפירה שהוא ברובד הגס, ברובד הדק. אנחנו, אם כן, חוכמת אדם תאיר פניו, פנים, זה אתה מזהה את הטוב והמטיב, אתה מזהה את השם יתברך. אז זה חוכמה נקרא פנים, אתה רואה את הפנים של השם יתברך. אבל מלכות המשיכה רק כדי חיותה. אחר כך הקלטה, הרב יורם, אומרים לי, הקלטות יוצאות לא טוב, הכל ממש גרוע. חכה. אולי תשפר את האיכות. אני עושה, נכניס לך לכל הלשון, הוא לא נתפס. אז זה זעיר אנפין, פנים קטנות, מעט הארת חוכמה, כדי חיות. מה שולחים כדי חיות, זה לא ישובח ולא יגונה. לאחר מכן, כאשר מתחילים לטום את הטעם, אז נולדה ספירת המלכות. מה זה המלכות? הרצון לקבל התעורר הוא רצון גדול, והרצון לקבל כמו השם בחוכמה, אבל עכשיו היה חסר התענוג, אז נולדה השתוקקות. למה הדבר דומה? האדם נוסע ברכבת 10 שעות, אין מקום לשבת. שעה ראשונה אומר, איזה נוף יפה, חוץ לארץ, חבל על הזמן. כל הנופים מחוץ לארץ קמים בארץ, אתם יודעים, בצפון זה זה, בדרום. כל פנים הוא נוסע, אחרי שעה הוא מתחיל לחפש מקום לשבת, הרגליים. אין מקום, טוב, קצת הנוף, קצת כיסאות מדי פעם. אחרי שעתיים הנוף כבר לא מעניין אותו, אלא הוא רק מחפש מתי מישהו יקום. אחרי 3 שעות הוא מדמיין מה זה התענוג לשבת, רק אם הקדוש ברוך הוא ייתן לשבת, לא רוצה כלום, תן רק לשבת, לא צריך כלום בחיים, לא בית, לא כלום, לא, רק לשבת. אחרי 4 שעות, כבר מביאים פירושים לגמרא, בעולם הבא הצדיקים יושבים, פטרותיהם בראשיהם. הישיבה זה הגן עדן, זה אין משהו אחר. אחרי 10 שעות, כבר שהוא כולו, מישהו קם, הוא בא מתיישב, איזה תענוג. איזה תענוג. מה השתנה? אדם, אתה רוצה לשבת? הוא לא עומד, הוא יושב. יש לו רצון לקבל לשבת. אבל אין השתוקקות. מתי יש תענוג אמיתי? כשיש השתוקקות.
רצון לקבל לא מספיק. חוכמה זה רצון לקבל. זה כמו תינוק שנולד עם צעצועים, אז הוא לא, אין לו הנאה מלאה. אבל כשהסתלק האור, ועכשיו הוא מתפשט אחרי שהיה חסר, נולדה השתוקקות. אז פה הרגשת המילוי היא הרבה יותר גדולה. ולכן זה נקרא גמר כלי, ספירת המלכות, שזה רצון לקבל והשתוקקות. למה זה נקרא מלכות? כי זה מה שמולך בעולם, הרצון לקבל. כולנו מה שמוביל אותנו רצון לקבל, השאלה מה האדם רוצה וכמה הוא רוצה. אבל זה מה שמולך. מלכות הרגישה מעין הרגשת אי נוחות בקבלה, ולכן החליטה שבדרך הזאת היא לא רוצה לקבל. וזה נקרא, שימו לב, צמצום א'. נעשה פה הצמצום, לא רוצה לקבל בדרך הזאת. אין כפייה, האור הסתלק. היא לא מרגישה את האור, אני הוויה לא שניתי, אין שינוי באור. האור הסתלק. איזה אור, תגביר, לא שומעים, אני לא שומע את זה. איזה אור מאיר פה? אור דה חוכמה. בבינה שעוסקת בחסדים, איזה אור מאיר? אור דה חסדים. מה ההבדל? יש לי בשר, אני אוכל את הבשר, אני נהנה בכלי הקבלה שלי. זה הנאה בכלים של רצון לקבל. אני לא שומע, רב יורם. אבל אם... תגביר. יותר טוב, תגביר, אין איכות, אין זה. אבל אם אני עכשיו לוקח את הבשר, נותן אותו צדקה, בבשר אין שינוי. אני הוויה לא שניתי, כתוב במלאכי ג', אין שינוי באור. אבל הכלי מרגיש בו תענוג אחר, תענוג של השפעה, תענוג של חסדים באותו בשר, מובן? בכלים שרצון לקבל מאיר אור דחוכמה, בכלים דהשפעה מאיר אור דחסדים. אור דחסדים זה אור של תיקון הבריאה, אור דחוכמה זה אור של מטרת הבריאה, להגיע לזה, איך מגיעים על ידי חסדים. הגענו לצמצום, מלכות צמצמה את עצמה, ולכן האור הסתלק. רצון בעליון, חוק מחויב בתחתון, מכאן כל העולמות שמשתלשלים, אין בהם אור. אם יש רצון לקבל על מנת ליהנות. לכן רוב העולם מתים. מה זה מתים? חי זה מי שזוכה לאור, התגלות אור השם. בפרט אור דחיה זה אור דחוכמה, זה אור גבוה. זה נקרא חי. יש לו שמחה בוערת פנימית כל הזמן, חיות, כוחות, התגברות, אהבה, שמחה, והרבה יותר מזה. אדם שהוא נושם, הוא נהנה מאיזה בורקס או איזה הוגה, זה נקרא מת. מה זה מת? זה היה מה שקרה אצל חטא אדם הראשון, ביום אכלך ממנו מות תמות, הוא נפל בהרבה מדרגות רוחניות, שזה מוות. רוב העולם, כיוון שלא נותנים מספיק כוחות התגברות, כל עוד האדם משתמש ברצון לקבל על מנת להנות, יש בו רק נהיר ודקיק. אור, אין לו אור, אין התגלות של אור. אור יכול להתגלות רק מי שזיכך לגמרי את הרצון לקבל, כולו רק לסוד נחת רוח לבורא ולזולתו. מלכות צמצמה את עצמה, רצון בעליון, חוק מחויב בתחתון. כלומר, כל העולמות מעכשיו, אם הם רוצים לקבל על מנת ליהנות, חושך, אין אור. למה? כי התחתון זה העליון, זה רק מצב אחר. מובן? תיקח איזה אחד, חוזר בתשובה. סתם דוגמה. בהתחלה היה עם הארץ. הוא חזר בתשובה, התחיל ללמוד תורה, יום ולילה, איזה 20 שנה, נהיה תלמיד חכם עצום. זה אותו אחד, אבל אתה כבר לא קורא לו עם הארץ. איך אתה קורא לו? תלמיד חכם. כשאנחנו מדברים בהשתלשלות העולמות, זה הכל דבר אחד. התפשטות המלכות בכל מיני מצבים, כמו שראיתם, כל מצב חדש נתנו לו שם חדש. כל שינוי צורה ברוחני מקבל שם חדש, על הבחינה חדשה. אבל זה דבר אחד. זה הכל דבר אחד, שמתפשט ומקבל צורות שונות. על פי תכונות שלי, תכונות שונות, רצונות שלי. מובן? העם הארץ רצה פעם כסף, היום הוא רוצה תורה. זה אותו אדם, אבל זה שתי מהויות שונות לגמרי. אתה לא יכול לקרוא באותו שם. מבינים? אז כיוון שהכל זה התפשטות מהמלכות הזאת, אם היא החליטה
שאם זה לקבל על מנת ליהנות, היא לא תקבל, לעולם אישור לקבל אם אדם רוצה ליהנות. לכן רוב האיסורים בעולם. רוב האיסורים, זה תלוי בכלים, האנשים מולידים לעצמם איסורים. הרגשת האיסורים זה האדם. הוא מביא לעצמו. הקדוש ברוך הוא הטוב ומטיב. מתו רק טוב. השפע זורם. אנחנו לא נמצאים בגן, תעשה ככה, תקבל עונש. למה מגיע לי? למה הקדוש ברוך הוא עשה לי? הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב. תלוי בכלים. מה הכלים? מבינים? יש זרם חשמל. פה בתנור הוא משמש לחימום, במזגן הוא משמש לקירור, במקרר הוא משמש לקירור וכו'. תלוי בכלים. השפע אין איתו בעיה. הגענו למצב שנקרא התפתחות העולמות. באיזשהו שלב אנחנו אומרים בהתפתחות העולמות, נניח עכשיו זה איזשהו מקום של עולם, והיה צמצום ב'. מה זה צמצום ב'? המלכות עלתה לכאן למקום הבינה וחילקה אותה לשתיים. זה מה שאתם מכירים במדרש רבה, מדרש י' ב' בפרשת בראשית כתוב, ויברא השם אלוהים, בתחילה רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שהעולם יכול להתקיים, הקדים ושיתף מידת הרחמים. זה העניין הזה, מדובר על הצמצום ב'. מה זה אומר? מלכות עלתה לפה והתמתקה בניצוצי ההשפעה של בינה וחלקה את בינה לגר דה בינה ולזת דה בינה, ג' ראשונות שבע תחתונות. מה זאת אומרת? אמרנו שבינה בסופה רצתה חוכמה כדי להוליד את זר אנפין. בינה, מה ההבדל בין גר דה בינה לזת דה בינה? גר דה בינה, יש תלמיד חכם יושב בישיבה בכיסא רחמים, לומד כל היום, יש לו שם חדר, נותנים לו שם ארוחת בוקר, צהריים, קפה, תה, יושב כל יום לומד, לא מעניין אותו כלום, הוא רק לומד. בא אדם, שם לו עכשיו מיליון שקל, אומר לו, אין לי מה לעשות עם זה, קח את זה. מה הוא יעשה עם הכסף? זה לא מעניין אותו, הוא כולו השפעה, הוא רק עם בורא עולם, יש לו הכל, לא חסר לי כלום, הוא לא מדבר אליו. האדם הזה באיזשהו שלב החליטו שיהיה ראש כולל. לא שהוא ראש כולל, באים אליו ברוכים כל יום, מצב קשה כלכלית, אין פה, אין זה, כל אחד בא, פרנסה ופה ושם. בא האדם, שם לו מיליון שקל, הוא מאושר. ממה הוא מאושר? לא לוקח לעצמו גרוש, אבל יש לי מה לתת לאברכים, עכשיו הוא שמח. גר דה בינה, שניהם זה השפעה, אבל גר דה בינה אומר, לא חסר לו כלום, אני רק השפעה, אין לי שום רצון לקבל. ממילא לעולם בגר דה בינה לא תהיה, אין איסורים, אין שבירה, אין כלום. זת דה בינה, הם כבר רוצים עבור הזון, עבור הבנים, עבור זר אנפין, הם רוצים הערת חוכמה. לא לעצמה, בינה לא רוצה, היא עוסקת בחסדים. אבל זת דה בינה כבר רוצים עבור הבנים, אז יש שם איזשהו רצון לקבל. היה מצב שהם נחשפו כל הכלים הללו, כלי הקבלה, נחשפו לרצונות הגדולים של לקבל. מי נכשל? מי שיש לו קצת רצון לקבל. ממילא זת דה בינה, זר אנפין ומלכות, נפלו, יצאו מחוץ למדרגה. מה זה אומר יצאו מחוץ למדרגה? זה אומר, תקשיבו טוב, שמלכות שולטת עליהם. מה זה נקרא, עזרא זה מפריע לי, מה זה נקרא מלכות שולטת עליהם? הרצון לקבל על מנת ליהנות שולט עליהם. אדם שולט על השני, הרצון שלו שולט על השני. אז ברגע שיש רצון לקבל על מנת ליהנות, זה נקרא שהם מחוץ למדרגה. אין פה תנועה פיזית, אבל הם כבר לא יכולים שיש במדרגה, הם לא בטהרה, הם לא בקדושה. רצון לקבל על מנת ליהנות זה טומאה. זה נקרא שהם יצאו, וזה נקרא חציית המדרגה. פה נחצתה המדרגה. זה נקרא כלי השפעה, גולגלת ועיניים,
וזה נקרא כלי קבלה, אוזן, חותם פה. אוזן זה בינה, חותם זה רנפין, פה זה מלכות. יצאו מחוץ למדרגה. אז זה מביא רש"י את המדרש שהנשר נושא את הבנים על הכנפיים, נכון? מה הוא אומר? מוטב ייכנס אחרי צבי ולא בבניי, נכון? מכירים את זה? מה זה? בינה זה הנשר. מוטב ייכנס אחרי צבי, זאת אומרת שמלכות ייכנס בי, תגרום בי צמצום, ייכנס החץ מידת הדין ותעשה לי חציית המדרגה, זה החץ ולא בבניי, כי ברגע שנכנס פה החץ הבנים יכולים לקבל איזושהי ירד חוכמה. מה הדרך שמקבלים אחר כך לא משנה, אבל זה הפתח שבסוף הם כן יקבלו ירד חוכמה. זה נקרא צמצום ב'. עכשיו יש לנו אחר כך באיזשהו שלב עולם האצילות. בעולם האצילות, אתה אוחז ראש רב חיים, בעולם האצילות יש לנו כתר שמתחלק לעתיק, נעתק מהשדה, ההשגה, אריך הנפין, פנים ארוכות זה הרבה חוכמה, זה רנפין מעט, זה הרבה. ויש לנו עוד כמה פרצופים. העתיק ואריך הנפין כולם יוצאים בצמצום ב'. יש עניין גדול מאוד להבין את החוכמה, חייבים להבין טוב צמצום ב', זה כמובן הרגל אחת. כולם יוצאים בצמצום ב'. כשיוצאים בצמצום ב', אז אנחנו אומרים דבר כזה, שיש לנו פה נולד מצב שנולד שנקרא שערות. אני דילגתי עם שערות. מה זה שערות? בא אדם קורא את התשליך, שערות, שער כזה, שער כזה, מעל האוזן, עכשיו אני סוף סוף מבין. מה זה שערות? כדי שיהיה אור חוכמה במדרגה, צריך כוחות התגברות גדולים. צריך כוחות התגברות גדולים. מה כוחות ההתגברות? שלא ליהנות, לקבל על מנת להשפיע. אם בתענוגים שהם כלום, אדם מקבל עוגת טעימה. לקבל מה להשפיע זאת אומרת, דבר ראשון, אני לא רוצה ליהנות מזה, בטח אני מחליט לאכול בשביל לעשות נחת רוח לבורא, אבל אני לא נהנה מזה בכלל. זה קשה לאנשים בתענוגים של גשמים, שזה כלום. זה כלום. עכשיו אנחנו מדברים על אורות, שזה תענוג פי מיליון יותר גדול. כדי לקבל את האור הזה צריך התגברות גדולה, לקבל על מנת להשפיע. זה נקרא כוחות התגברות, זה נקרא בשפת הקבלה אור חוזר. היה מצב שבעולם האצילות אור החוכמה יצא מהמדרגה. עכשיו לא משנה למה, נהיה איזשהו תיקון, אור החוכמה יצא מהמדרגה. יש פה איזה מחק? ברגע שיצא אור חוכמה מהמדרגה, הנה יש לי פה משהו, לא רואה, כוחות ההתגברות הללו נהיו מיותרים, נקראים מותרי מוחה. שימו לב, כוחות ההתגברות הללו לכן יצאו מחוץ למדרגה, כלומר אין בהם שימוש, הם יצאו מחוץ למדרגה, והם נקראים שערות. למה הם נקראים שערות? שערות זה דבר חיצוני לגוף, נכון? השערות שלנו הן חיצוניות, נכון? אז שאני רוצה להגיד מדרגה שהיא מחוץ לעולם האצילות, מחוץ למדרגה, אני קורא לה שערות. אני קורא לזה גם שערות מלשון בשערה ישופני, בשערה עדיין הוא דין. למה דין? כי הם כוחות התגברות שהכילו בתוכם אור דחוכמה, אז הם כלים שצריכים אור דחוכמה. כל חיסרון זה דין. מה זה דין? חיסרון. כשאדם אומר אני רוצה, הוא אומר אני בדין, הוא כבר הכניס את עצמו לדין. אני רוצה משהו, הוא נמצא במצב של דין. מצב של חיסרון זה מצב של דין. אדם שכולו השפעה הוא בשלמות. לא תראה אותו, תמיד תראה אותו מחייך בכל מצב, לא משנה מה זה, תמיד שמח, תמיד מחייך. תראה אדם שהוא זה, תמיד הוא מקטר, זה לא בסדר, למה זה, תמיד הוא, אתה רואה אותו, אתה מקבל דיכאון.
ואדם נמצא במצב של דין. אז בשרי שופן יחל השרות זה מצב של דין, זה חסרונות, לכן זה נקרא שרות. והשרות הללו מתחלקות על פי פנימיות ארי חנפין, ולא משנה למה, והן נקראות שערות רשע, ראש, ושערות דיקנה, זקן. וזה בעצם כנגד גולגלת הביניים, זה כלי השפעה, וזה כנגד אחר כלי הקבלה. עזבו את השמות, כלי השפעה, כלי קבלה. גם השערות מתחלקות לדבר הזה. בתוך השערות דיקנה יש הערה של המלכות דצמצום א', שזה מידת הדין. מה זה מידת הדין? מלכות דצמצום א', רצון לקבל על מנת לקבל. תבינו כמה הדבר הזה אסון, הרצון לקבל. זוהי מידת הדין. ופה יש לנו את עניין מידת הדין. כל עניין בראש השנה חוזר עולם למה שהיה בתחילת בריאת העולם, שהוא נקרא יום ד' למעשה בראשית בית המורות הגדולים. ויש לנו שוב תהליך של בניין המלכות. הכל רבותיי, העבודה שלנו בשיט אלפי שני זה תיקון המלכות הזאת לצמצום א'. אנחנו לא יכולים לתקן אותה ישירות, זה רצון לקבל חזק מדי, הכל בתיקונים מסביב. תיקונים מסביב. כל פעם לא הצלחנו, עוד פעם ראש השנה. עוד פעם תתחיל לעבוד. והתיקון הזה של המלכות, יש לנו תהליך שמתחיל מראש השנה עד שמחת תורה. בשמחת תורה הוא מסתיים. ויש תהליכים, הכרך השני של הספר שאני מוציא, זה רק עכשיו מה התהליך שקורה למלכות, כל הספר, מה התהליך שקורה למלכות בראש השנה. רק בראש השנה. חלק הראשון היה לשרות דיקנה. ובין היתר. יש הערה, המלכות הזאת נגנזה, אי אפשר להשתמש בה, אתה משתמש בה נכשל. לכן יש רק הערה שלה פה בשרות דיקנה. המלכות הזאת, שרות דיקנה, הם נתקנו בדרך שהם דוחים את כל התענוגים. צריך כוח גדול לדחות את התענוגים. כתוב, כל תלמיד חכם שהוא לא קשה כברזל, הוא לא תלמיד חכם. מעכשיו אני אראה לכולם מי אני. מה זאת אומרת קשה כברזל? כוח התגברות! אם אין לו כוח התגברות, הוא לא תלמיד חכם. תלמיד חכם זה לא אחד שיודע את הספרים בספרייה. תלמיד חכם זה יודע ספרים, אבל יש לו כוחות התגברות. אין תענוגים. דוחה את כל התענוגים. לא איזה סמרטוט כל רגע נופל פה, נופל שם. דוחה את כל התענוגים. זה תלמיד חכם. הכוח הזה לדחות תענוגים ולא לתת לאור החוכמה להתפשט למטה, נקרא אל. ואת אלי הארץ לקח. מלשון תוקף. תקיפות. לכן מי אל כמוך? שימו לב, יש לנו פעמיים יודגים במידות של רחמים. יש בנביא מיכה ויש בתורה. בנביא מיכה, מה שאנחנו אומרים יודגים במידות של רחמים, זה בארי חנפין, בעולם העליון, שם נקראים עשרות לבנות. בתורה זה בזער חנפין בעולם הצילות, יותר נמוך. כי עם ישראל חטאו, לכן היו מצב של דין, ולכן זה בזער חנפין, כי זה היה במצב של דין, פה יש קצת דין, פה בכלל אין דין, זה כל השפעה, זה מבחינת כתר. אז אנחנו אומרים, מי אל כמוך, ואיך נקרא התיקון הראשון בתורה? אל, אל מלשון עניין התוקף, כי כל התיקונים האלה מושפעים מארי חנפין לזער חנפין. אז לכן זה מי אל כמוך, איפה יש בעולמות כוח כזה התגברות. וזה נקרא, שימו לב, אנחנו, אתם יודעים שהלחי התחתון מחובר לגולגולת. איך הוא מחובר, אתם יודעים? בגידים, בשר ואור, לא בעצמות. הגולגולת זה בחינת כתר, לכן זה עגול. העצמות זה בחינת חוכמה. הגידין זה בחינת בינה. הבשר זה בחינת זעיר אנפין. והאור זה בחינת מלכות, חיצונית יותר. אז יש קשר בין הגולגלתא, שזה הראש של ארי חנפין, שהוא גר דבינה, לבין הלחי התחתון.
עשרות דיקנה יוצאות אמרנו בכלי אחת. מה זה כלי אחת? בינה זה רפין ומלכות, זה הלכת תחתון. כשאני מדבר למשל על השפה העילה, השפה העליונה, אני מצביע על זה, זה בענפים הגשמיים, כמובן אין דבר כזה ברוחני, זה שייך לגולגולת או הלכת תחתון? שאלה קלה, זה שייך לגולגולת או הלכת תחתון? לגולגולת! הלכת תחתון זה הלכת תחתון, עולם יורד מחובר בגידים, בשר ואור, על ידי בינה. אז הוא שייך לגולגולת, כלומר הוא שייך לבחינת בינה. התיקון הראשון אומרים ששערות הזקן מגיעות עד השפה. התיקון השני זה לקחת את המלכות והיא נכנסת בשפה הילאה. היא נכנסת בשפה הילאה. על ידי זה היא מתמתקת בבינה. בינה מפסידה, קיבלה לתוכה דין, כוח המלכות, הרצונות. אבל המלכות מתמתקת, אנחנו נולדים עם מלכות לצמצום ב', אמנו נולדים עם מלכות לצמצום א', לעולם לא היינו מגיעים להשפעה. תבוא לפרה, תגיד, בואי תעשי חסד. מה היא מבינה? לא מבינה כלום. אבל אחרי שאנחנו נולדנו ממלכות לצמצום ב', יש בנו ניצוצי השפעה, על ידי תורה מצוות אנחנו מגבירים את ניצוצי השפעה. אם כן, המלכות, דבר, הבינה היא דבר ישר, חלק. אבל היא קיבלה לתוכה אבון. כלומר, היא קיבלה את המלכות למידת הדין, והיא קיבלה לתוכה עיוות, קיבלה רצונות של קבלה לתוכה. ולכן היא נקראת במיכה נושא אבון. כי מצד המשפיע, הבינה, זה עולה לשפה הילה התיקון השני, לבינה. אז היא קיבלה את המלכות, את הערת מלכות כדי לתקן אותה. ולכן זה נקרא נושא אבון. את האבון, את היא נושאת. המלכות עצמה נקראת פשע, כי זה בעצמותה. אבל בבינה זה נקרא אבון. וזה נושא את האבון. ולמה? עבור הבנים. למה היא עשתה את זה? כדי שהזון יוכלו לקבל הערת חוכמה. לא משנה איך זה יגיע להערת חוכמה אחר כך. ולכן הזער אנפין, אצלו זה נקרא רחום. בשבילו זה רחמים מה שבינה עשתה. כי בזכות זה שהיא נושא אבון, הוא יכול לקבל הערת חוכמה, זה בשבילו רחמים. אז לכן בתורה התיקון השני נקרא רחום, אל רחום וחנון, מבינים? במיכה זה כנגד המשפיע עריך אנפין, בתורה זה כנגד המקבל, כנגד זה אנפין. זה בעצם התיקון השני. וככה בעצם הולכים י"ג תיקוני דיקנה, שזה י"ג מידות של רחמים, ונקראים של רחמים כי יש מיתוק בבינה בכל התהליך, שוב עניין תיקון המלכות שמתגלה עכשיו המצב הראשוני בראש השנה, ולכן אנחנו קוראים את התשליך על כל התהליך של י"ג תיקוני דיקנה שעוברת לעבור, ולכן קוראים את התשליך, והתהליך הזה ממשיך עניין של התיקון. אחרי שנתתי את הפתיחה הזאת, מי שירצה ללמוד בספר י"ג תיקוני דיקנה יש לו כבר מושגים, מקווה שיהיה קצת טובה, ברוך הנה לעולם, אמן.